אנחנו נתחיל לשדר, אנחנו נתחיל לשדר, ואז תמשיכו את הדיון שלכם בזמן שאני עושה סידורים. אוקיי. ואז באה לך ברדית, ופשוט בלי ידיעת הקבוצה, מנקה את הגופות אחד אחר השני, ואף אחד לא יודע את זה. כמו שאמרתי, אף פעם לא פגשתי ברדית שהייתה בשקט. זה פשוט לא תכונה של ברדית. למה? ניתן לאלה לשחק ברדית. אני הראשונה. תמיד מעניין אותי דברים ששוברים את הנורמה. אתם תראו, אנחנו נגרום לו לשחק ברדית, ואני איכשהו אני מרגיש שהיא תהיה ברדית נהדרת. ראיתי את הרעיון שלו משל שחק ברד, שחק ברברי, שהוא מתעצבן, הוא נהיה רגוע יותר, כמו באיקוליבריום, כזה, ברגע שהוא ממש ממש מתעצבן, זה כזה, ואז הוא מכסח כולם את הצורה. אני חושב שאיקוליבריום הוא דווקא סוג של אססן, או מונק, ולא ברברי, אבל... כן, אבל הרעיון. כן. טוב, אין שום דרך להוסיף ספל. יחיד. לא, אתה חייב לעשות את זה דרך magic item או fit. כנראה שפיט יהיה הכי נוח, כי זה יותר קל לשים בצד. זה כמו magic initiate, רק... אני סופר magic initiate. על כל ספל שאני לוקח אני זורק ספל. כי אם לא זה לא פעם. קיצר, אלה תהיה ברדית נהדרת, כי פשוט תצטרך להתחבר לצד הברדי שלה. ואנחנו נמצא אותו. יש לה גיטרה, אז אתה יודע. יש לה כבר מלא גיטרות. שמע, אתה תמיד יכול לעשות ברד, ברבריק ברד, ואז הוא לוקח את הגיטרה ושנייה לפני שהבנת מכה, בום! הברד בריאן הוא... ברבריק ברד, כן? זה אלה שיש לך מהמקס הזוהם, מד מקס, אתה יודע, אלה עם הגיטרות החשמליות על ה... הברד בריאן הוא בילד מאוד מוכר יחסית. אבל איך זה עובד? כי ברברי מסתמך על כוח וקון, והשני מסתמך על קריזמה. אני מסתמך על בילד? זה לא... לא מחייב. כן, זה לא יותר מדי מוזר, כאילו. אתה לוקח סטרנג וקון עם קריזמה ב-15-15-15 וויזדום, אינטליג'נס ודקס ב-8. או שאתה עושה את הגיוון, בן, אתה צריך קון, תעשה מגיד 14 קון. תיקח, האמת שאתה יכול לעשות את זה בלי כוח ופשוט להשתמש בבלט אוף ג'יינט סטרנג' או משהו. אתה יכול אפילו 14 ואז משהו שיותן לך 2 ויש לך 16. אתה מתחיל ברברי בשביל המיומנות ועושה מולטי לוולור ברד בשביל קצת סקילס וספלקסטינג וולור. כן, וולור. יונטל ברד ברברי. Because why not? כן, כמובן, הקריזמה שלך תהיה נמוכה יחסית. אני הולך לעשות למהלך המשחק הזה, אני הולך לעשות לראות איך אני יוצר את זה טוב. תודה יואל. יונטי ברברי ברד. כמובן שהקריזמה תהיה נמוכה יותר, אבל הנה גם אפשרות לבנות את זה עם Human, ואז אתה לא צריך לעשות מקס להכל. אתה עושה 15, 11, 15, 9, 8, 13. ויש לך... על מה? ברבריאן. ברבריאן. אוי, זה עובד נפלא עם וויספר ברד. גם וויספר זה בחירה טובה. סורד זה אתה יכול? לא. אתה כבר אבל ברבריאן, אתה לא באמת... לא חושב שאתה צריך את הסורד. אם יש פה... יש פה בנייה של... יש פה בנייה של פייטר 2, ברד 4, ברבריאן 6. אני היה לי דמות שהתחלתי לשחק ופשוט לא התקדמה, שהייתה ברברי פייטר עם טריטוליה. טריטון. עם צו. לא טריטון, זה טורטל. טורטל, לא טריטון. טורטל. והייתי במשחק וכזה, טוב, הוא מתקדם. והוא בא. אני זוכר את זה, זה היה משעשע. הוא מגיע לדמות, הוא שולף מול. ואז הוא נכנס לרייג'. איך אתה מרייג'? הוא כל כך רגוע מידי. אני אהב את הדמות זו שם. אני אהב את הדמות זו, שאלו אותי, איך הצי האלף החלה שלך סוחב את העשיר? הוא לוקח חבל, הולך לצו בזמן שהצו הולך, ובאמת במקום קושר לשריון שלו את החבל. בסדר.
דמות כל כך עשויה. אוקיי, קצת סידורים. אלה, לא היית במפגש הקודם והדמות שלך סיימה עם פחות נקאפ ממקסימום כשהם עשו שורט רסט. האם את רוצה למלא קצת נקאפ? את יכולה לגלגל או לאכול בריז. יש לה שורט רסט לבזבז אם היא רוצה. כן, אני אגיד לך כמה בריז נשארו לי להיום. שנייה אחת. 95. אני לא יודע אם יש מספיק, יואל, זה נשמע מעט מדי. לא, עדיף שהיא תשתמש ב... בשורט. בשורט, בשיטה שלנו. אני יכול להטיל את זה כלחש, כאילו גם. טוב, יאללה, אז זרקי קוביות אם את רוצה לרפא את עצמך. מה, אני אעשה משהו שורט רסט? בדין די ביונד יש לך כפתור של שורט רסט, זה מימין לשם שלך, את רואה? יש לך ביונד 20, שר, שורט רסט, לונג רסט. ערן, בהזדמנות, לריקים ודרואידים יש... את אומרת זה, אבל אנחנו לא רואים על מה שוחצת. לא, אני רואה שזה יצא. חמש. אוקיי, מעולה. עכשיו תגלגלי עוד כמה כאלה עד שתהיה... עד שאת בריאה, תוסיפי כאילו... עדיף לגלגל עד חמש, כי רק חמש חוזרים אלייך במנוחה ארוכה. אבל לא חייב. נעשה ככה. אוקיי, תוסיפי עוד 10. אנחנו פה 22, 31, 36. 36 נראה לי יספיק, לא? כמה פצועה? לא, 36 זה בדיוק מספיק. מה זה 89 פלוס 36? זה כאילו... זה... זה ממש אוברקיל, כאילו... לא, אני שואל כאילו... מה אתם חושבים על הלחש הזה? הורא או ויטליטי? כן. הוא לחש טוב. כמה זמן התלה שלו? אקשן. האמת שזה לחש מעולה. בונוס, הוא עולה ב3. וכמה מחזיק? ממש טוב, בונוס אקשן לרפא שני D6. כמה מחזיק? הוא אמור, one minute, והוא אמור להחליף בעצם את ההילינג ספיריט שהיה ויכוחים עליו. כן, הגיוני לי. אוקיי. רגע, Aura of Vitality. זה קונצנטריישן? זה קונצנטריישן כמובן. אתה סלף, הוא סלף? רגע, זה מהפיץ' בי, זה עבר, הראת או משהו? הוא תשע. אז כנראה ש... הוא במקור, מהפליירס הנדבוק, ולכן זה הגיוני לי שהוא עבר רטה בתשע. כן. הוא סלף, הסנטר שלו הוא סלף, לא איזה נקודה רנדומלית כמו ההילינג ספיריט, והוא 30 רדיוס. הוא יופי שלך השיפוי. תגידו, מה אתם חושבים עדיף לי? כאילו, ה-Rod of the Pathkeeper פלוס 1 שהוא בסך הכל מביא לי ספל אחד נוסף רמה 5, או Wand of Fireballs, ואז בעצם אפשר פשוט לראות Fireballs. לא, תן לברברי Wand of Fireballs. למען האמת, כן, רגע. תגידו, זאת הרפים הללה, שתם השולחן. השינוי הזה ב-Aura of Vitality הופך את Healing Spirit לכמעט מיותר לחלוטין. היתרון הכי שיש ל-Healing Spirit כרגע זה הטווח. איזה באמת שינוי עשו לו אורו ויטליטי? לא, הוא הופך את הלחש השני, אנחנו עושים השוואה בין שני לחשים. אורו או ויטליטי? השינוי שעשו זה שאומרים שגם דרואידים יכולים לקבל אותו. לא רק. לא, הוא נכנס גם לרשימה של הפריק. הוא לא היה לאף אחד מהם. כן, נכון, אני מסכים. כן, שינוי רציני. הילינג ספיריט הוא סקלבול, זה לא. שנייה, אני רגע להסתכל על המקורי. במקרה, הכינות עם הראש. פליירס הנדבוק. צופל. קיצר, וואו, ברח לי השם, שחר. אני מתפלא שלא אמרת קיירו. לא, לא, שחר. לדעתי, כאילו, תכלס, אתה כנראה תעדיף לדפוק פיירבולים. כן, אתה תעדיף. כי זהו, זה גם מה שאני חושב, גם
הבעיה שיש... אני חושב שהשני, אני חושב שהספל שלך, אתה משתמש בהם בעיקר לשתי דברים, פחות או יותר. אחד מהם, ערן, כל הזמן עושה אדוונטג' לא, זהו, וכאילו, והשני בסך הכל הוא גם לוקח לי אקשן, הוא מבזבז לי תור רק בשביל להחזיר לחש, אז כאילו, אוקיי, אז אני מוותר על ה-Road of the Pack Keeper פלוס אחד. שיר צריכה אותו? הלחש נשאר אותו הדבר, הוא פשוט אנשים שאינם פלדים קיבלו אותו. כן, כן. כן, זה מה שאני עושה, מה זה? כמו שאמרתי, הוא עבר לקלריק ולדרויד. אוקיי, סבבה, אז ערן, בשורט רסט הזה עשיתי אטון ל-Wand of Fireball במקום ה-Road of the Pack Keeper פלוס אחד. בשורט רסט הבא אתה יכול. God damn it, טוב נו. How well. כתבתי את השם של הקרקטר שיט לא נכון. זה מסביר הכל. אתם כולם עושים קולות. איך, מה אתם רואים עכשיו את ה-HP של אבריל? אני לא רואה את ה-HP של אבריל. לא רואים את המספרים. אנחנו רואים אותו פס ירוק. כן, רואים רק פס ירוק. אוף! הוא לא מלא עד הסוף. אוקיי. מתחת לסי, את לך ביזה, כן. 89. אוקיי. איפה המקסימום? אוקיי. בגלל שהמקסימום שלה הוא תלת ספרתי, שלכם לא. שלה כן, אז אפשר להציג את כל המספר. אני אובייקט, אני כבר הגעתי לתלת ספרתי. סבבה, זה מאוד מוזר לי, כי במשחק בשישי אני משתמש בבר הכחול ואתה משיכי ללכת קדימה, ואני עושה את זה מתוך אלף, ואפשר לראות את המספר מתוך אלף. אתה משתמש בסקלה של אחד, אנחנו פה בסקלה של חצי. מסביר. אחרת, המפות היו פי ארבע יותר גדולות. זה יכול להיות בעייתי אם המפות היו פי ארבע יותר גדולות. כן, ככה אתה בקושי מתפקד איתן. anyway, כפי שבטח כבר ראיתי מהגלגולי hit points והתזוגה של הלחשים, משהו בערך שדינדי ביונד אורל 20 דפקו את התצוגה, והתוסף כבר לא נתמך באמת. מה? התוסף שאנחנו משתמשים בו כבר לא באמת נתמך, וזה נראה לי כרגע הסיבה העיקרית למה אני רוצה, למה לי לעבור לפאונדרי במקום זה. אבל כרגע התוסף עדיין עובד, כאילו אנחנו עדיין יכולים לזרוק דרכו. אתה רוצה מתכנן לעבור לפאונדרי? פאונדרי נראה לי כל כך הרבה יותר טוב, ושני דברים שמפחידים אותי. א', זה $50 up front, וזה גם לא עובר דרך כל ה-payment processors שיכולים להגן עליי, זה שירות לכרטיס אשראי. זה לא מפייפל וכאלה. זה לא יכול לעבור דרך פייפל. שפייפל יכול דווקא לשדרג עם כל מיני דברים אחרים, שלא עולים לי כסף. ו... לא ראיתי שום money back guarantee שמשמעותית, וזה אומר ללמוד משהו מחדש לגמרי. וואו. הפאונדרי הוא נראה מדהים, אבל הוא גם נראה כמות רצינית של עבודה. כן, גם דווקא, זהו, שדווקא בגלל זה יש כל מיני, דווקא זה דווקא אני בעד, כי יש לפאונדרי כל מיני מודולים שמקלים על דברים, ביניהם למשל מודול שמאפשר לי להווה הרפתקה שלמה מ-D&D Beyond. זה מגניב. כן. אבל זה קצת... זה תשלום חודשי גם לפאונדרי, לא? לפאונדרי לא. אם אני מריץ את זה מהמחשב שלי. אני לא חושב שתהיה בעיה, אבל אם כן, זה עולה כמו רול 20 פחות או יותר. רגע, אבל רול 20 עולה כסף? כן. באמת? איך אתה חושב אתה מקבל את כל התאורה היפה הזאת? כן, התאורה ואת כל האפקטים האלה שאתה חוטף אסיד בפרצוף. אין לי מושג איך להשתמש באפקטים, אבל כן, התאורה אני כן משתמש. למשל, יש כאן איזשהו קון. הנה, קיירון השפש. איך אתה עושה את זה?
תאנימס את האלה בימי. רגע, איפה זה? לא ראיתי את זה. לפעמים, זהו, הסיבה שלא משתמשים זה כי זה לרוב פשוט מעיק ואתם רואים את זה כמה דקות אחרי. בסדר ישוב? בואו נחליף חזרה לבים. כמה דקות, תשמור את העיניים על המסך. כן, זה לפעמים פשוט נורא איתי. ראית את זה? לא, משום מה אני לא רואה את זה. גם אני לא. נכון, אני בפעם לא נכונה. ברוכים הבאים חזרה לגונטלט של מוירל. אוי! אוי! איפה המוזיקה שלי? אירן, לא אמרנו את זה כבר שעדיף לפתוח את המפה מראש, זה לוקח מלא זמן להתעיין. אוקיי. טוב, בינתיים זה עובד. וואו, אני כבר מרגיש את האיטיות. בוא נראה. הנה, פייר ברס. תשתמש בזה הרבה קיירו. ברור. בדיוק קיירו הכין לתמוע את הכסף הזה, נשיפת אש. מי לא? אוקיי, אצלי זה עדיין מתנגן, כי זה כל כך איתי. איזה נפתח. רגע, אתה אמרת שאת פאונדרי אתה צריך לעשות לזה הוסט על המערכת שלך? כן, פאונדרי הוא לוקלי ואתם מתחברים בסוג של ממשק אינטרנט למחשב שלי. מעניין. שזה כנראה גם יגרור... זה המחשב שיחזיק את זה. זהו, אני לא חושב שהמחשב שלי יהיה בעיה, אני לא חושב שהחיבור האינטרנט שלי יהיה בעיה, אלא אם כן הוא מתנתק בפתאומיות. אבל... אז זה ידרוש ממני קצת מהקפי ההבטחה המקומית, וזה קצת אולי יעצבן. אם אתה רוצה לדעת, אם אנחנו עוברים לזה סופית, אני לא חושב שתהיה בעיה לספור ביחד איזה שרת וירטואלית. קיבלתי מוזיקה. למה אתה גם ביתי, לא? אתה יכול לסדר כל מיני הבטחות וכאלה, לא יודע אם כל הידע שלך. יכול להשתמש בידע שלך. anyway, איפה ש... מי רוצה לספר לאבריל מה היא פספסה? אבריל, אנחנו דיברנו עם... רגע, תתחיל מהבסנו הכביש גדול, מאבן. היא הייתה שם. כן, אבל שם זה נגמר. כן. הבסנו את הכביש, פתחנו דלת שהייתה נעולה בקסם, וביתנו את הקסם עליו. והלכנו לישון בחדר ליד שבו הכרחנו את פיירו לסחול ומעלה פיר פיח, או החליט, האמת הוא הכריח את עצמו למתונה ולהביא משם תיבה. הוא ירד לבטה ובזמן שצחקנו עליו בתונה ונתנו, הגיעו כמה טריגלודיטים לתקוף אותנו. המשיכה לישון בזמן הזה וראתה את... I object! לא שאלתם אותו בכלל. טכנית זה לא מידע נכון, היה טרוגלוגית אחד שהתחיל להתגנב לכיווננו ואז אנחנו התחלנו לתקוף אותו והוא ניסה לברוח והרגנו אותו שלא יקרה לתגבורת, אבל התגבורת הגיעה בכל מקרה. Objection, לא היה גלגול סטלס אחד. כמו שאמרתי, חברי הקבוצה שחקו טרוגלוגיתים בזמן ששימה שוכבת על מזרון ומסתכלת עליהם. אחרי זה הגיעו שני דראו לדבר איתנו. באנו לדבר והלכנו לדבר עם הכהנת שלהם. ושם למעשה ימנו עליה. ראינו בדרך את שדות הפטריות שלהם, עם הכבישים זוכלים ליד. הכבישים עופפים. הכבישים עופפים. זה חדש. כן, הכבישים עופפים, טובים קורים באוויר, עושים את השטויות שלהם שם בשטח הגדול. ראינו הכביש מסתל ענק. שפולט איזה משהו מוזר מאוד בשביל הדראו, ודיברנו עם הכהנת שלהם שמסתבר שחבריו של קיירו, למרות שהוא לא סיפר לאף אחד, שחטו את הילדים שלו. זה בעבר. והסכמנו לעשות עסקה דיפלומטית שבו אנחנו מקבלים מעבר פה והצבא שלנו יעבור כאן, שזה היה יותר הודענו לה, כי אין לה באמת דרך להתמודד עם כוח צבאי מווטרדיק. המלצנו להם לעשות דיבורים דיפלומטיים שבהצלחה להם בניסוח, והלכנו לטפל
תלמיד של אלסטר שהוא שילוב בין אקרא לקוסם. אני רוצה גם לתקן את זה ולהבהיר, היא אמרה לכם שיש לה דבר אחד שמעצבן אותה, שמפריע לה לשליטה המוחלטת שלה בקומה הזאת, וזה מוירל, שתיארו לכם אותו כסוג של אקרב ענק, רק במקום ראש על אקרב, יש לו גוף של בן אדם מוזר, גדול ומגיל. ואני אתחיל לספר את הכל גם על זה. רגע? מה היא ביפת אותי כרגע? זה אבומיניישן. לא, זה הסקורפיון. למה ככה? ואמרו לכם שהוא היה אחד מהתלמידים של הלסטר, מהתלמידים המקוריים שלו, The Original Seven. ושהוא היה שומר הראש של הלסטר. אוקיי. זה שכח. זה פספסתי. אני לא זוכר. אמרת, אני מוסיף מתקן ומבהיר. גם איימנו על הבחורה, על הכהנת. אמרנו לה שעוד שנייה אנחנו מורידים עליה את כל הצבא של ווטרדים. זה לא איום, זה יותר... זה היה המלצה. תקשיב, זה היה מלצה להיות נחמדה, ולתת לאנשים לעבור, ובוא נעשה הסכם עכשיו לפני שכל ווטרדיפ עושה להם פחות נעים בנשימה. רק שתדעו שאני עדיין מופתע איך אנחנו בחיים עם הפה הגדול שלכם. רוב האנשים פשוט היו הורגים מרגלים של האויב, איך שהם היו נכנסים ומודיעים על זה. אבל הם יודעים שהאלה של ווטרדיפ מגיעים. כאילו זה לא... אנחנו לא נראים כמו מרגלים שחר. קודם כל זה קיירו. קיירו, הם שמעו אותנו מגיעים משתי קומות למעלה. שמעו אותנו כבר מגיעים. אוקיי, תענו לי רק על זה. אוקיי, תענו לי רק על זה. אנחנו שייכים לצבא אויב. אנחנו עכשיו יודעים מה המבנה שלהם שם למטה. כן, אנחנו כן. אנחנו לא צבא אויב. אנחנו כן. מבחינתם... אנחנו קבלן חיצוני. אנחנו קבלן חיצוני. אוקיי, זה מאוד מבדר, כל מה שאתם אומרים כאן זה מאוד מבדר. אני עדיין מנסה לסיים לספר מה קרה אז שחר. כן, עוד לא סיימנו, יש עוד חלקים אחרי. אוקיי. לאחר שהסכמתי איתה ללכת לפתור את הבעיה, עלינו חזרה לחדר שהיינו בו לפני, איפה שהיה את הכביש, אבל לא עלינו למעלה. המשכנו בדרך לדלת שלא היינו, וגילינו בצד השני שלה. זאת אומרת, אם את זוכרת, כשנכנסתם איפה שהיה גוש חשיכה, אז כולכם הלכתם ימינה, בזמן ששיר חזרה וגם הלכה מהאמצע. אז עכשיו, בשביל לסגור מעגל, הם הלכו משמאל. כן, מצאנו שם פסל של אלייסטרה. אוקיי. ואנחנו חזרנו לחדר מהבנות שלו. The Drow Goddess of the Hunt. כן, היא אלה מוזיקה וציין של הדראו. וסייף, נכון. סייף, ציין, מוזיק ומוזיקה. שמידנייט מסתבר סוגדת לה. Also known as the Dark Maiden. מידנייט הביאה למנחה, שם עליו בעזרתה של שיר סימיטרים על הידיים, כי... יש אנרגיה רצינית למונבין. ועל הפסל שלה יש מון במתמידי, ושירי אסימר, אז היא יכולה ללכת דרך זה ולשכוח שזה קיים? לא לשכוח, זה קצת מדגדג. להבדיל ממידנייט שיש לה אלרגיה חריפה למונבין, והיא כבר הייתה מתה מזה פעמיים. כן. 5% נזק כמעט, טיפה יותר מ5% נזק. אצלי זה 200. אז הנחנו את זה שם והתקדמנו עד ששלב מסוים חיירו הביט אל החשיכה, החליט להשתגע ולהתחיל לתקוף את חבריו. מידנייט הלכה לטפל בו בזמן שחיירו ניסה לברוח, ומידנייט המשיכה לצוד אותו בזמן שחיירו ניסה לברוח, ושאר הקבוצה פשוט נשענה על הקיר וחיכתה שהוא יסיים. כן, בכל מקרה... ואז במקום לחזור חזרה דרך המקומות שהם מכירים, החליטו להמשיך עם הלברוח הזה ולהגיע לבולרום. עכשיו, בואו אתם נמצאים כרגע. היינו שם גושי בוץ. רגע. אתם רואים שכשאתם בפנים, זה באמת היכל גדול,
הרצפה שינתה את הצבע, היא כהה יותר ומלוטש יותר, למרות שהערכים גם קצת שבורים. יש פה 10 עמודים שמחזיקים את התקרה 50 פיט מהלחם, תקרה מקושטת, ועל כל עמוד יש מין תחרית תבלית כזה, למי שביקר באיטליה ורומא ודברים כאלה וראה את הדברים האלו, של לוחמים אלפים אפילים. וברגע שקיירו נכנס לשם כדי לחטט, זרקו עליו אבן. וראיתם את הדבר הזה? ראיתם את הדבר הזה? שנראה כמו... מזכיר לכם סוג של החלאה בין ענק אבן לאלף אפל, כי הוא גדול יותר, הוא נראה גדול כמו ענק אבן, אבל יותר שרירי, פחות גמלוני, שרירי בצורה קצת מגוחכת, אור שחור משחור, שיער ארוך ולבן ומלוכלך, ועיניים זוהרות באדום. We do like this. Initiative? Of course. חשבתי שאולי יצא לנו לדבר איתו. ברור שיצא לנו לדבר עם השליחי העבדים. שגלגלנו אינישיטיב לא מונע. שני דברים אני רוצה להגיד. אחד, דראו כנראה גנבו לאבות אבותייך את המקום, אבל אני לא רוצה לחמם. למען האמת, זה... את ההיסטוריה הגמדית בהר אני מצפה שבריל תכיר, אז אם יש לך איזה שם שאלות, כמו למשל, כן, זה היה מכרה של גמדים, הם הפכו את זה לסוג של בסיס ואזור קדוש, ואז הגיעו דראו ועשו לגמדים צרות, בעיקרון הגמדים גם סוג של סולקו ועזבו משם כשהאופרת נגמרה, ואז הלסטר הגיע ועשה הרבה יותר בלגן משלו. שיר, לא כדאי לשאול את אליסטר באיזה הודעה אם יש לו בעיה אם נהרוג לו את השומר ראש סלש תלמיד המקורי הראשון שלו? הוא כבר יודע ששיר הרגע לו תלמיד מקורי אחר. אתם רוצים לשלוח לו סנדינג? אני שואל את שיר אם היא רוצה לשלוח לו סנדינג לפני שהוא יבוא ויגיד למה אתם ממשיכים להרוג את התלמידים? שיר תגיד, אני חושבת שזה רעיון טוב, אולי אפשר גם לדבר איתו, אולי הוא ירצה שניפטר מהדרר ואז נעשה כמו שעשינו עם הנגות והסלט. חבר'ה תתרכזו בקרב, בואו נדבר על מה אנחנו נעשה אחרי שנביא את הדיסטור. מי נהיה בוצה לענקים? שנייה, אנחנו באמצע משהו. וקיירו המסכן החליט לצאת מהטווח המוגן מריינג' אטאק שיש סביב אינישיטיב? כן. אוקיי, אז כל... אוקיי, אז כל אבן שזורקים לכיוון, בתוך העיגול הלבן, על מישהו פוגע בשיר במקום. כן. אוקיי. וכמו שכבר כתבתי, כשנכנסנו לקומה, שיר מחליפה לו... רגע. אחד מהאיסי מחליפה לו מגן השני. ערן, זה לא AOE? מה AOE? האבנים האלה שמתנפצות, או שזה לא אבנים מספיק. לא, זה מתקפה רגילה, מונטי יכול לעשות לזה דפלקט אפילו. כן, אני לא בטוח, זה בולד. הוא יכול לעשות דפלקט, הוא לא יכול לזרוק את זה חזרה. זה שניים שונים, נראה לי, אם אני זוכר נכון. הדפלקט דורש ריינג' אטאק. רגע, עכשיו אתה מסקרן אותי. Game Rules, Monk. Class Features. Deflect missiles. Hit by a ranged weapon attack. The weapon? כן. כן, זה מוגדר כ-weapon attack. כן. אבל כן. זה לא בהכרח weapon, אבל זה weapon attack. כמו שאנאר סרייק זה weapon attack, אבל לא weapon. נעבריאות. כן, לגיטימי. באמת שזה שינוי מעניין. ערן, רק כי שכבתי אני מגלגל מלודי את החיים. אוקיי. אני אשאר עם האחד. Wise choice. Why so serious? Why so serious? זה גלגול החיים נפלא. אוקיי. איזה פאפ לקחת לברברי? קיירו, מה אתה עושה? בואו רק נוודא משהו אחד. 120, 120.
והריינג' של הספל הזה אוקיי 90 סבבה, אז אני מתקרב קצת בוא נתקרב נגיד 10 שזה כאילו 20 הוא מתרחק יותר בטווח ההגנה של שיר כן ועוד קצת ממש לכאן עד שאני... רגע! אמרנו שזה סקל של חצי בעצם כן, אבל הקוביות נכונות אבל המספרים נכונים המספרים נכונים המספרים נכונים, זה אומר עכשיו עם 90 פיט? אוקיי, אז אני רואה ש... אז על אחד מהם אני מטיל הולד מונסטר אוקיי, הנה רעיון אני אשתמש באינספיריישן כמו דילר בקזינו אני אשתמש בזה שזה, אני אשתמש בזה רק בקרב ועל כל יכולת שלא מקבלת כבר אדוונטג' עד שזה נגמר אז אם לא טועה, החברה האלה... לא אשתדל שאני לא אוהב את הדבר הזה, כי אתם כל הזמן צוברים אדוונטג'ים כמו מטורפים. רגע, אני יכול... כל הזמן מבזבז את האדוונטג'ים שלי, אז... תשתמש בהם, זה הרעיון, זה הרעיון, תשתמש בהם. אוקיי. אדוונטג' against your advantage? לא. 21. כמובן. לא. וואו, ממש ווייז, פלוס 7, מה הוא קלריק? טוב, אני רואה שזה לא הצליח, אז אני חוזר 30 עד לטווח ההגנה. שזה בדיוק. אוקיי, לא, שתדע שחר, עשית פעולה מאוד חיונית, כי חצי מהלחשים שלי הם wisdom save, עכשיו אני יודע לא להשתמש בהם. עשית משהו כאילו, הלחשים שלי הם intelligence save הרציניים, אז... בוא נראה. אוקיי, אברוס. אברוס ילך... יתחיל... מה השעה היום? מה השעה? אתם אחרי הצהריים. אתם אחרי הצהריים. אתה שומע את הבטן של מידנייט קטן? לא, אכלתם... אכלתם צהריים... פחות אכלתם צהריים לפני שהלכתם לדבר עם הכהנת. אוקיי, סגור. אז אנחנו כזה אמצע היום... צ'ילי כזה... סבבה. מגניב, אז אברוס השתמש בבלייד סונג, דבר ראשון. אברוס מתחיל לזוז. נהדר. ואז אברוס ילך לפה. אני עדיין לא רואה אותו. אגב, לא הייתי צריך לגלגל דימה או משהו כזה לקסם? למה? לא רואה אותו. לא יודע, כי כל פעם שאני רוצה להטיל משהו, אז אתה אומר לי לגלגל דימיה. נכון, נכון, אני צריך להטיל את זה. נכון, אני צריך. גלגל דימיה. לא שאתה מזכיר לי, זה חשוב. כן. טוב. It didn't even fire. לא מתפס לספלסלוט. ואני לא מתפס אינספיריישן. אוקיי, רגע, אם זה לא פיירד, אני עדיין מבזבז את הספלסלוט הזה? לא, אתה לא מבזבז, אמרתי, לא מבזבז את הספלסלוט, לא מבזבז את אינספיריישן. It didn't fire. אוקיי, אז אני מסתכל, אני לא רואה, אני מסתכל, אני מסתכל על הגמדית, אני אומר לה, הולה, הולה! סליחה, משהו בכל ה... כן, זה כאב מאוד. משהו, כל הג'יבוק שלי התאפסה, אני לא יודע, אני מבין את זה. על אבריל הטלת את זה? כן. תדע, מה זה עושה? יש לך עוד אקשן בתור שאת יכולה להשתמש בו לאט. שלח את זה לצ'אט, שהיא תוכל לראות את זה ושיהיה לנו גם רפרנס. שלחתי את זה לצ'אט. לא, לא זרקת את הצ'אט, אני לא רואה את זה. לא. אני רואה את זה. אני גם רואה את זה. Choose the willing creature, you can see. כתוב. אלה, את רואה את זה? אני אתן לך שתיים לאיסי. בונוס, advantage על דקסטריטי, עוד אקשן רגע, אלה, את רואה את זה? ומהירות כפולה אוקיי אז יש לך את זה שם, תוכלי לגלול למעלה אם את רוצה לראות את זה שוב וכן, זה מאוד מגניב אבל אחרי דקה אז הפרוס ילך 10 פיט אחורה אבל ענקים מאבן, זה פחות אז בתגובה, אחד מהם כולם מגלו גוף 20 אוקיי אתה משתמש בווריאנט אני מבין ווריאנט? הווריאנט ג'יינטס לא, לא ג'יינטס, אלה צורים מיוחדים לא, זה פשוט לבחור את מי טוב בוא נראה מה יקרה דמת,
אה, אני לא גללתי, זה בגלל זה אני אידיוט, ולכן זה לא, אני לא רואה את זה. אוקיי. יהיה ליואל כי הוא בדיוק הלך לקחת מהפקטור שלו. לא, זה בסדר, אני לא ניצח. זאת אומרת שהוא זורק את ה... הוא פשוט מרים חלק מהעמוד השבור שם, שאולי חלקי לכם רואים, וזורק את זה לכיוונכם, ובגלל שזורק את זה על אברוס, זה פוגע בשיר. אתה רואה אותו? אתה רואה ככה, הוא מרים את הדבר הזה, זורק לכיוונך, אתה רואה את זה ככה, לא לזוז לפני שאתה יודע איפה זה פוגע, אבל אתה רואה שזה הולך לפגוע בך, ואז אתה רואה שאני כזה מתחיל לשנות כיוון לכיוון שיר. אז שיר מנסה לעשות משהו מגניב, יתרים כזה את היד עם המגן שלה למעלה, וסובב, ותנסה לעשות את השיר כך שהאבן תיפול פה מאחוריה. מה זאת אומרת? אתה מטיל שילד, אוקיי. אז אתם רואים, היא מרימה את זה ומין כזה והאבן פוגעת ונופלת מאחוריה. אני לא יודע, הדבר הזה מקבל רק פעולה אחת בתור, לפחות בשביל לזרוק סלעים, אז תור מידנייט. אוקיי. מידנייט לא רואה כלום. היא רואה אבנים עפות, כן. אבל לא רואה כלום. מידנייט זוז לפה. אנגלי. היידינג. והיא תהפוך למידנייט כי היא... חצי מה... למה אני... כל פעם הוא עושה ריסט לתאורה, עושה ריסט לגודל? אוקיי, כשאתה רוצה להחליף חזרה, תגיד לי, אני אשלוף את מידנייט הרגילה חזרה. אוקיי. אני צריך למצוא איפה שמתי אותך. אני מניח שהלך השלייט עדיין פעיל על השרשרת של ביט. כן, אבל הנקודה שמידנייט כן יש הדארט ויז'ן. בסדר, אבל זה כן רלוונטי לדברים אחרים, כמו מי רואה אותנו. וואו, זה כל כך איטי לי. זה איטי לי. שנייה. תן לי רגע. אוקיי. אוקיי, שיר. רגע, זזתי. כן, בונוס אקשן חזרתי. אקשן? מסתכלת על הגמד. ברברית. גמדה. יו, מדיום או שמאל? היא מדיום. נכון? כן. כן, זה מדיום גמדים. Now you're large. רגע. את large ו-hasted. נגמרו בדיחות הנמוכים, חבר'ה. ממש. נסתכלתי על הדמות הנכונה. אוקיי, you are large. קיירו נדחף, צריך, אברוס נדחף קדימה. לא, אני לא אמניאק. מלודי נדחפת אחורה. כשאבריל, יופ, ביג אבריל. זהו, תזכרי שזה מה שזה אומר חוץ מזה שאת גדולה עכשיו. יש לך יתרון ב-strength checks ו-saving throws ואת מוסיפה עוד קוף 4 נזק. פר התקפה. כן, שיר. שיר כבר לא יכול לעשות הפתעה גמדית. אז... לא, זה משפט משעשע. הפתעה גמדית. השיר, תזוז לה לאוי ואבוי, זה נתקע לי. מאוד איתי, לכאן. זה פעם? יופי, הנה! עכשיו שיר רואה אותה. עוד טיפה שונה ו... מישהו לא רוצה לעשות רידוס עליהם? לא, אנחנו בינתיים מספיקים עם באפים, לא צריך גם דיבה. ושיר אומרת לכולכם,
אני עושה על עצמי חושך, והיא תטיל דארקנס בתור אקשן עם שתי סורסרי פוינטס על מגניב על בולט קטן, והיא תגרום למלודי פה לעלות ל-25 פיט, כך שרק היא 20 פיט, כך שרק היא וקיירו יהיו בתוך חשיכה. קול. אז מלודי מחזיקה את החשיכה. כן, מלודי מחזיקה בוט מעל שיר וקיירו, כך ששניהם בחשיכה ואלגור עושה די מבחוץ וכל זה. בולט של קרוסבו. אז אני... נעצים לראות הטווח של הדארקס. זה כרחה 15. באוויר ומעל כדי שאברוס יוכל לראות. היא צריכה להיות, כן, היא צריכה להיות 20 פיט באוויר. זהו? בונוס אקשן ו... כן, סיבה לבזבז. למה לא? קוויק אנד דדליש בלאסט, למה לא? תחסכי את זה, יש לנו להילחם על קוסם סופר חזק. אנחנו צריכים לעשות דיון ולשכנע קוסם סופר חזק לעזור לנו לחסל את בראות. אני תקוע, אני לא יכול להוריד לעצמי בינתיים סורסרי, כמו שעברו לקור הבא. מה שתקוע. אתה רוצה לשכנע את האבומיניישן ללחם איתו? אוקיי, אני רק רוצה להגיד דבר אחד לפני שהנושא הזה ימשיך. יש פתרון מאוד קל למצב הזה. להרוג את כולם. אבריל. אני פשוט אתקדם להרוג את כולם. That's your choice. I'm Cairo and I approve this message. כאי שיש לך דאבל מהירות. נכון, יש לך עוד ריבוע אחד ואת... המובמנט הרגיל שלך עם זהו, אז פה את בסוף המובמנט שלך. אני עדיין לא יכולה לראות. את רואה אותם, הם נמצאים פה. הם גדולים. ערן, תבדוק אם האקספלורר מוד עדיין פעיל, בבקשה. אקספלורר מוד לא אמור להיות פעיל? הוא לא דולק? כן, תבדוק את זה, אבל יכול להיות ש... אני גם לא רואה את המרחק שסימנת לי. כאילו אני לא רואה עד לשם. אוקיי. למה אני רואה משהו? אוקיי. איך שראייה עובדת פה בצורה מוזרה, זה כשאני אומר שיש לך ראייה של 60 פיט, אז בעצם היא נתחילה להיחלש קצת לפני. אם תסתכלי טוב, את תראי שאת כן יכולה לראות אותם, אבל הם נמצאים פה. תזכרי שיש לך עוד אקשן שאת יכולה לזוז איתו. כן, כן, כן. נכון, יש לך עוד אקשן, את רוצה לנסות לתנועה לפני האקשן הרגיל שלך. אבל הם כרגע בדיוק 60 פיט ממך. ולכן את יכולה לראות אותם. אוקיי, דן רוצה להתקרב כי אני לא רוצה להתקוף אותם מהמרחק הזה. אוקיי, אז את יכולה בעוד פעולה להגיע עד אליהם. באמת זה מכפיל את המהירות? כן. איזה מכפיל מהירות? רגע, אבל גם הדים הולכים לאט, לא? הם הולכים 25, אבל היא ברברי, אז היא אמורה ללכת לזה. היא הולכת 35. רגע. היא 70. נכון, אז את נוריד לשלך היא 70. זאת אומרת שהגעת... לכאן בסוף תנועה רגילה. כן. אז אני יכולה ללכת עוד 70. כן. What about second action? וגם היא לא באמת הפנלטי על המובמנט שלה בגלל שהיא דוורף סמול, היא כבר לא כל כך סמול. לא, הפרופורציות שלה עדיין סמול. She is small, אבל big. Okay. She's a big small. small עם O. She's a big small. big small. טוב, אני אתקדם אז עד ליצור הראשון, ועכשיו אני מתקיפה אותו. נראה, אבל את בתוך הריבוע שלו? את יכולה להגיע לפה. סגור. אז אני מתקיפה אותו עם הפליימטנק סורד. את לא רוצה להיכנס לרייג' קודם, או שאת שומר זה לאחר כך? אוקיי. רגע, אני זוכרת איך עושים את זה, וזה אמור לעבוד. אנחנו אומרים שאנחנו עושים את זה ככה. ואמרנו שרייג' מחזיק דקה, נכון? כן, דקה. אז אני אוסיף לך גם רייג'. ייכנס לפה.
סבבה. Hit him with your best shot. רגע, אני אעשה את הרייג'ינג. אוקיי. אוקיי, let's parse this. it's not flaming yet, כי צריך לעשות עוד בונוס אקשן כדי to flame it, אבל... היא לא יכולה, כי צריך לעשות בונוס אקשן to rage. אה, יש את הרייג', אוקיי. אז אנחנו מתעלים על 12 וזה סך הכל 11. אבל פלוס 4 בגלל ה... כן, תוסיף 1 כפול 4. כן. אנחנו נקרא למספר 1 ואנחנו נוריד לו... 14. Look how much damage you did. Nice. יש לך אקסטרה אטאק? זהו, יש לך עוד התקפה, נכון? כחלק מההתקפה שלך יש לך שתי מתקפות. אז אני מרביצה לו שוב עם החרב שלי. בואו אני מזכיר לך גם את האפשרות לרקלס אטאק. 12 לא פוגע בו, זה פוגעת באור ש... לא חודר כלום. רייג'ינג, אז הבחור הזה פה שהתקרב לידו, יש לזה תיאור משעשע. הוא לוקח משהו שנראה כמו מחתה, פשוט עמוד גדול עם כלי לגחלים בקצה, ומחטיף לך עם זה. וואו, זה לחימה מלוכלכת. 53. מה? זה אפילו לא הבדיחה. אהו. כן, הוא עושה סך הכל 50 נזק. לחצי. זה חצי על כל אחד. נכון. אז 11 ועוד 13 זה 24. כן, אני... מבלבל אותי עכשיו. למה שחקני דינדי לא יודעים סכום? זה משהו משותף לכל שחקני הדינדי באשר הם. זה סוג של הדבר היחידי שאתה אמור לעשות קשה פה. קיירו. אוקיי. זה של החושך הוא 20 פיט באוויר, נכון? נכון. אז אני גם עולה 20 פיט באוויר. כאילו, למה לא? היא הטווח של מה שיש לשיר ההגנה זה 15. כן. אז אני לא עולה 20 פיט באוויר, אני עולה 10 פיט. אוקיי, כן, אני עולה 10 פיט, אני מתקדם קדימה כדי שאני אוכל, יהיה לי טווח ירי טוב על זה שנלחמת נגדו או על השני בלי שיהיה כאן איזשהו קאבר. טוב, ואני רז על 2, 2 אלרג' בלאס. האם צריך גלגל דמיה על זה או כי זה כן? כן, כן. אוקיי, אז בוא נגלגל. רגע, בעצם קיירו הפך לווילד וויזרד? קיירו, אם אתם יכולים לראות שלפעמים ככה הוא מנסה לחש וזה לא מצליח וזה נראה כאילו הוא מאבד את הקשר שלו לשליטה שלו בקסם. And something is going wrong. לא, כי הוא לא מצליח, הוא פשוט ממשיך לאבד פנים שהוא מטיל איזה משהו. זה עובד, תגלגל את ההתקפה. גלגל דיסטפשן. אני אגלגל גם דיסטפשן, אין בעיה. בסדר, אתם לא יכולים, יש לי אדוונטג' זהו, כי אתם לא באמת בודקים את זה. לא, תשקיע באינספיריישן. רגע, אוקיי, זה, רגע, יש לי יתרון, כי הם לא רואים אותי ואני רואה אותם. נכון. זה ירי ראשון, והירי השני יהיה באדוונטג'. תן לי עוד קוף 20. מה עשית פה? איבדת אותי לגמרי. אוקיי, שני גלגולים הראשונים זה 27. אוקיי, אוקיי, הבנתי. אז זה פוגע ויש את הנזק של ה-11 force damage. והשני הוא כבר באדוונטג'. אם פספסת, השני היה קצת קריטי. השני יצא קריטי. השני יצא קריטי. בגלל זה הוא עצה. כן, אז אני, אוקיי, אז אני סופר את הדמג', אני סופר את הדמג' של הקריטיקל, ואז אתה עושה לי 23 וזה עוד 11. אוקיי. Not bad. אם זה 2 ועוד 1, 33. כן, והוא עף קצת אחורה, איזה 20 פיט אחורה. הוא עף 10 פיט אחורה כי זה מה יש, יש שם קיר. אוקיי. אברוס. טוב, אברוס תזוז לפה, בוא
נראה אם אני רואה אותם או לא. משהו באזור, לא טוב, פאק דה צ'יט, אני עומד פה ו... אתה עומד בחושך? אני אעמוד, לא, אני לא בחושך, אני למטה, אני עומד חמש פעמים לרצפה. אני לרצפה. ואני שולח... לא, אני מה לעשות. אבריל מקבל את מסאג', גו אבריל! You can do it! אוקיי, זה ממש... הוא עשה לי יותר נזק עם הדבר הזה של הגחלים מאשר אני עשיתי לו עם חרב בוערת, אז אני לא יודעת מה... לא, החרב עוד לא בוערת. תגידי את החרב הזאת ותתני לו שלוש התקפות. אז נראה... כן. שאתה יכול ללחוץ על האון, כאילו. אוקיי, את... גם אל תשכחי שאם את רוצה רקלס, זה חייב להיות במתקפה הראשונה שלך, ואז את הוקפת אותם בצרון. כן, כן. תגיד, תצהירי רקלס שלוש פעמים והתקפת ביתרון, ואת... אוקיי, הדבר הכי חכם שהצור הזה מסוגל לעשות כרגע זה להתקרב לפה ולשלוף את המחתה שלו ולהרביץ לאבריל. לא יודע, כן, אין להם כלי נשק איתם בתוך כמיהם. השני... הם עושים מספיק נזק עם הקף חפירה הזה. השני גם פגע. השני פספס. לא, השני פגע, ה-IC שלו 17. לא, ה-IC שלו לא 17. נכון! אז כן, השני פספס. אז זה 9 נזק. וואו, זה טוב שהיא לא עשתה רקלס, היא הייתה חוטפת את הקריטי. אוקיי, אל תעשי רקלס. וואו, זה יצא להם גם מלא נזק, כאילו... כן, זה היה גלגול מאוד חזק. אוקיי, זה היה תורו. שיר. דמץ, כשאתה מוכן, אל ת... תן לי... כן, תן לי לעשות את הסידורים האלו קודם לפני שאתה מתחיל לשנות דברים, אחרת קוראים דברים כמו אתה לא נמצא ביוזמה. שיר, מידנייט. 15 החושת באוויר, כן זה. לא, אני לא סופר רחוקה. אני חושב שהיא לא רואה כלום בכוונה, היא בנוחרי עמוד. והיא צועקת או אומרת בראש שלכם, המצב טוב? לא טוב? בערך? מישהו? שיר אומרת, צריך כמה פירות יער אחר כך, זה הכל. הרבה פירות. להשקיע משאבים או לא? לא לבזבז יותר מדי, יש לנו קוסם להילחם איתו. אז היא... תעשה אקשן מובמנט. לזוז עוד. 15 לפה. ועוד 15 לפה. יצור מתנהג קטן. את רואה את ההתחלה של העמודים השבורים שנפלו. אוקיי. שיר. חוץ מזה אני מעדיף הילה של חושך שתהיה קצת יותר חשוכה. טובה, אני שואל את זה או שאתה רוצה לשאול את זה? טוב. אוקיי, זה דורש, זה 105, זה 100. כלומר, 15 פייט קדימה. סבבה, הבנתי. סליחה. אני דיברתי בקול. אני יכולה לתת את זה לסרק. אמא נעלם. הצלחתי לדוד. הצלחתי לזוז, בוא נראה אם אני מצליח לזה את מידנייט, את מלודי, הצלחתי לזה את מלודי. עכשיו לדברים מתחילים בעת. אם זה צריך חזרה, תגיד, אני חושב שאני רואה מטיפול קצת יותר גבוהה ממך. אולי בקצת. אולי בקצת. ושיר, תטיל מרמה 3. דיסינטגרי. תשע, מיינד ווי. וואו. וואו. רגע. יש שם חתיכת טקסט. יש שם טקסט. אוקיי, זה סייב, אינטליג'נס סייב, סייקיק דמג', נו ריאקשנס, ורק פעולה אחת בתור הבא. וואי, ה-UI הזה שם... זה פעולה, פעולת בונוס התנועה. זה קוויקה. לא, אני אומר, הדבר הזה שהם עשו כזה, זה לא אני בהתחלה, הם הביאו לזה נרף. זה אחרי נרף. זה לא... רגע, מה הבעיה? הבעיה עם המיינד וויפ?
לא, אני אומר פשוט, לא, אמרתי שאיך שזה הקסמים והדברים מוצגים, כל הטקסט... זה לא שמישהו עשה משהו לא בסדר, החיבור נשבר, ולכן זה קורה ככה, וזה כנראה לא יתוקן. אוקיי, אז אתה רוצה אינטליג'נס סייב, אני אוריד אינספיריישן אחד. זה על שניהם, כן? נתנתי את זה מרמה שלו. אוקיי, אז שני אינספיריישנס. החבר'ה עלו אין מג'יק רזיסטנס. אז, אינטליג'נס סייב למספר אחד. נכשל. ואינטליג'נס סייב למספר שתיים. נכשל. לא. ושני אינספיריישן הלכו. ברגע שאלה נסיים להתקל. רגע, משהו פה נקטע לי, אוקיי. 12 נזק לשניהם. אתה רוצה? אני יכול לגלגל לשני פעם נוספת. לא, זה בסדר, עשית את אותו לחש לשניהם, אז... אוקיי, עכשיו תחלק אלדריץ' בלאסט 1 על 1, אלדריץ' בלאסט שני על 2. כמובן זה ריפלינג. You get Aldrich Blast, and you get Aldrich Blast. הראשון פוגע, השני לא. 1-10 פית אחורה בבקשה. אז הוא מואף קצת, והוא יחטוף על זה 7. כן, גם לי קצת קשה להתרגל לטקסט החדש הזה. וזהו. זהו, זה סוף פתוח. זה מצבן אותי שכתוב שיר Evocation Cantrip. טוב, אבריל, your choice. אוקיי, אז אני יכולה לקחת במרחק הזה? ללכת לאחור, שיר אומרת לך בראש. תתקפי ותרשי צעד אחורה. אז רגע, אמרתי שאני רוצה להיזרק לסוכק. כן, אבל הוא חד דורי. אוקיי, אז... אין לי... אני מתקרבת עליו, איך אני עושה רק לס? אין לי טוקן של... פשוט מגדירה לגלגל באדוונטג' סבבה. עושה מזה ככה. עכשיו החרב שלי בוערת? אני רק רוצה להגיד שכנראה החרב הייתה אמורה לבור מהגיחלים שזרקו עליה, אבל אוקיי. הם היו גבוהים. לא, כבר מזמן אין שם גחלים, פשוט אתם מזהים את המתקן, זה נפוץ במקדשים נטושים. כלום, לא קרה כלום, יואל, תמשיך. אוקיי, 20 פוגע, 11 סלאשינג דמג', 10 פליימינג, 3 רייג', סך הכל 24. 1 קופה 4. כן, תוסיף 1 קופה 4. 2 קופה 4 וזהו. לא, התחל לזרוק עוד 2 קופה 4 כי לארג'. דרך אגב, יש לך עדיין עוד אקשן, לתקוף איתו. יש לה עוד אקסטרטק ועוד אקשן לתקוף איתו. כן. כן. אבל שמתי לב שהיא לא גלגלה ביתרון, נכון. עוד... זה היה רקלס? זה היה אחד. חסר לנו... וואו, וואו, רגע. זה היה קריטי. שנייה. 10 סלאשינג, 10 פייר, 3 רייג' סלאשינג קריטיקל. פליימינג קריטיקל. ברוטל קריטיקל. וואו. עוד שלום קופה 4 כי שכחת אחד מאחורה. לא, זה בסדר, צריך לקחת את קופה 4 ולהוסיף על זה, על ה-35. כן, אבל היא שכחה אחד קופה 4 בקודם. לא, היא שמה. יש שם השתיים. היא עשתה. לא, הקודם זה היה advantage. לא, לא, אבל היא גם נתנה עוד שתי נזק. וגלגלי עוד שתי קופה 4. לא, עוד קופה 4. לא, רגע. היא מגלגלת פעמיים כי היא לא מגלגלת עם אדוונטג' אז השתיים הראשונות היה תקופה אחת, זו התקפה שנייה, זה היה קריטי, תוסיף לזה עוד תקופה 4. שתי תקופה 4, קוביות כ... נכון, שתי תקופה 4. נכון, פעמיים. זה גם מוכפל. לא תגלגלת עם אדוונטג'. עוד תקופה 4. אם תתנצי על שיף לפני שאת... ארוך בזמן שאת לוחצת על התקפה, לא יום שיגלגל לך, ועשה את זה באדוונטג'. כן, זהו, זו הייתה השאלה שלי, למה היא לא עושה... כן, אוקיי. עשית סך הכל 40 נזק בהתקפה הזאת. רוצה עוד אחד? יאללה, הפעם מנסים עם שיף תרוב. או,
15 זה לא מספיק. טוב, יש לכל עוד תקופה אחת. אבל זה היה הרבה. כן, אני יכולה להתמשיך בקשיים לך דרך אגב? עשית סופית תנועה, את יכולה לזוז עד לפה אם את רוצה. רגע, יש לה עוד תקופה, לא? היא עשתה אותה. השלוש. אין לה ארבע? לא, אין לה ארבע. שלוש זה מספיק. שתי התקפות בתור פלוס התקפה. פלוס התקפה כי התקופה שלה... היא יכולה לעשות... אקשן סרג'ימי, הייתה ווריאר, ואז הייתה עוד שני התקפות. אבל... אני אראה לך מה, פשוט הבונוס אקשן של התקפה שההייסט מביא, אני מאמין שזה כולל... הוא לא בונוס אקשן, זה אקשן עם שימושים ספציפיים, מתקפה יחידה, יכולה לעשות לא שניים. זה אקסטרה אקשן. תקפה את הלך השוב, שחר. כתוב בתיאור של הייסט. אוקיי, אוקיי. אלא, את גם ווריאר בטעות? לא. אוקיי, כי אם לא זה... פול סאג' אקשן ב... אבל כשהיא מתרחקת היא חוטפת שתי התקפות מזדמנות. לא. לא, לא, לא. נכון, אין להם ריאקשן, זה מניאק. אין ריאקשן, לא, רק תצעדי לאחור. אוקיי, תורו, הוא מרים אבן וזורק על אבריל. אבל למה שהיא תצעד לאחור? מה עשתה בזה? כי אז הם לא יוכלו לתקוף אותה פעמיים, הם תוקפים פעם אחת, שחר. אז... זה מעלה לך ל-AC וזה אמור להיות רשום. היא בתוך הטווח של הקר של אילם או...? לא, לא התקרבתי מספיק עדיין. אוקיי. לא, אתה יכול לראות את הקר של אילם, זה מסומן בלבן. לפי מה שאני רואה בדף דמות שלך, דרך אגב, ה-AC שלך הוא לא 17, הוא 18, כי יש לך שילדוס אחד. כן. אז תעדכני את הדיספליי ניים. לא למחוק את השילד ולשים את השילד פלוס אחד. אז עכשיו אנחנו רואים את זה, תתקני את דיספליי ניים שיהיה כתוב AC18 וזה מה שזה משנה. אבל 26 עדיין פוגע. כן, כן. 13. AC20 זה לא... 13 נזק? כן, 13 נזק. קיירו. אוקיי, אני קודם כל זרוק דימיה לראות אם מה שאני רוצה בכלל עובד. אבל תאר לנו איך אתה עושה את זה, לא עובד. לא עובד. אף אחד לא רואה, אני בתוך החשיכה. שירועה. שיר. אוקיי, אז פשוט ממלמל, פשוט ממלמל מילים ועושה... אני חושב שאתה... שירי רואה אותו, מתחיל לחש, ואז הוא עובר לקללות באביסל, כי זה לא עובד. אבל אני יודע שזה אביסל. וגם מלודי היא הטלף, אז היא שמעת אותך. ואני אתקדם קצת קדימה, כדי ששיר תוכל גם להתקדם אם היא תרצה. אוקיי, אם אתה עושה משהו כזה, אז השתמשת באקשן, השתמשת באקשן, אבל לא בספל סלוט, ותכלס לא הטלת לחש. אז אם אתה רוצה להטיל לחש כבונוס אקשן או משהו כזה, אתה יכול. תן לי רגע לחשוב איזה לחשים יש לי בתור בונוס אקשן. הוא לא לקח, הוא לא לקח. או לעשות משהו אחר כבונוס אקשן, לא יודע. אני פשוט מדמיין את זה. אוקיי, אני מתחיל לעשות ג'אגלינג בתור בונוס אקשן. אני מדמיין את קיירו כזה, כאילו... שיר אומרת אתם בטלפתי, אני חושבת שלקיירו יש איזה יכולת חדשה או לחץ חדש, הוא מתכוון עכשיו, אני לא יודעת. הוא התחיל להטיל ריצ'ואל באמצע הקו. לא, אתה רואה את הלואודינג? ואז E 440. כן, בכלל מחשבי נוספת. אני רואה אותו 404, אבל נסלח לך. כן, אני לא אמרתי כלום, אבל... אני רואה את הבחור, והוא. כן. כן, יופי, אני אטיל עליו את זה! וואו, לא את זה! מיינד סליבר. אין, לא אמרתי שיש דרג זה החדש? זה החדש. מיינד סליבר זה הקנטריפ. זה למחוק אותו... זה החדש, תוביל לי. הם הפכו את זה לקסם, אוקיי. כן, הפכו את זה למיינד וויפ. אני לא חושב שהם שינו... לא, באמת, איזה לא מקצועי מצדך. אני צריך להחליף את הקנטריפ הזה. אני אסלח את זה על המפגש הזה, אבל תתקן את זה לפעם הבאה. אוקיי. אנשים. לא, הוא פחות חזק ממיינד וויפ, אבל לא בהרבה. אוקיי.
הוא עדיין קאנטריפ. כן. בכל מקרה הם גלגלים אינטליג'נס סייב ביתרון. 17. אתה לוקח להם עוד זה? מה? כן, אמרתי, אני אשחק את זה כמו דילר. אז זהו. אלון, הם לא שינו את הלחש בכלל, רק שתדע. לא, הם שינו אותו קצת. קיבלתי אותו. עבור סיים? אלון? כן. אוקיי. כן, עבור סיים. אז ה... זה שאתה רואה ומסתכל עליך מרים אבן וזורק עליך. שילד. שילד מספיק לך? שילד נותן לי 29. אוקיי. 29 נראה לי מספיק. למען האמת אני צריך גם להוסיף את זה שאתה עם בליידסונג. ולכן זה גם נספר ויורד. אוקיי. אז זה מה שהם עשו, מידנייט. גם, אתם רואים שהם מסתכלים עליכם כזה עיניים בוהקות, ריר, הם סוג של מדברים בג'יבריש וזורקים עליכם אבנים. כן. מידנייט מטילה על עצמה את הלחש החדש הזה, שהוא מגניב. אוקיי, 30 feet radius. אתה רוצה שאני אשים מילה או אתה... אם אתה לא שם את זה לפניי, אני אשם את זה. אוקיי. ואז היא הופכת לטייני סנייק. טייני סנייק. טייני סנייק, והיא זזה 30 פיט לתוך השריון של הגמד. אוקיי. זרוק את הטייני סנייק. אוקיי. אל תמחק דברים. תן לי למחוק דברים. אבל תביא את הצורה שלך. הוא שם. יש לי טייני סנייק. איפה? ופליינסנייק. תביא. כן, ערן, הם שינו את הניסוח בלבד. אותו דבר. אוקיי, לבין לה ששני היט פוינטס. גילתי שני אחדים. אבל גם... אבל אני נכנס בגב, בשריון שלה מהגב, כאילו. אוקיי. את מרגישה משהו קריר, פשוט נכנסת בתוך השריון הזה. ועכביש, לא עכביש, נחש נכנס לתור 15. אוקיי. שיר. שיר. ברגע שזה יזוז לי. שיר. רגע, אתה לא רוצה לרפא משהו בינתיים? עשיתי בונוס אקשן, פליינג סנייק. נכון. אגב, זה גם לא on this turn או משהו כזה? לא, לא. למיטב הבנתי לא. אוקיי. שיר תזוז לפה. מלודי תזוז שוב מאחוריה, וקיירו יהיה עדיין מוסתר מאחורי ענן של חשיכה, כך שלא רואים אותו, והוא עדיין יחסית בטוח. קול. ושיר תחשוב, אני השתמשנו למספיק לקשים חזקים היום. וצרוק על... מספר אחת, כן, הוא פצוע יותר, שתי אנדרנטלס. טנק, טנק. אוקיי, זה היה קריטי. אז ביחד זה 15. ובבונוס אקשן היא תשתמש בפוינט אוף מג'יק כדי להחזיר לה עוד סורסרי פוינט חזרה את מה שיש לכם שם. זהו, סוף כל. אוקיי, אבריל. יופי, אז אני רוצה לחזור קדימה. אוקיי, לא, יותר מדי. סבבה, אני עושה שוב רקלס, ומאוד בקורי, אני תוקפת אותו עם החרב הבוערת שלי. ייי, חרב הבוערת, כן. כן, תוך כדי שאני כזה... אתה פשוט לא רגילה לביעוד. וואוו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  זה היה מאוד ביתרון. זה לא היה ביתרון. תזרקי עוד פעם. זה שיפט ארוך ואת מחזיקה שיפט בזמן שאת לוחצת על הכפתור. אוקיי, 28 פוגע, אז זה סך הכל 21 נזק. פלוס 1 פלוס 4. כן.
את יכולה גם למסוגרת להוסיף ב-D&D Beyond, להוסיף טמפלייט של דמג' שלא דחת תקופה הרבה אם את רוצה. זה מורכב מדי בשבילי. למה זה לא כזה מסובך? תעבוד על זה. אוקיי, אז זה היה הראשון. אני תוקפת אותו שוב. אני רואה את הענק הזה, אוי לא, גם עדיד בא שוב. זה אני כזה. רגע, למה באמת אני לא רואה את האפשרות להוסיף את הסף הזה? אין שום דבר להוסיף, אני רואה. אל תשכחי את ה-1D4. זה מצטבר. רגע, זו הייתה התקפה שנייה ל-22 נזק, 25 נזק. אוקיי. זה היה גם קריטי. תוסיף לו שני קופה ארבע. קדי ארבע, פליז. חבר'ה, אני בסוף אעשה יותר נזק ממכם רק דרך הגמד. גם אני עושה פה לא מעט נזק. אוקיי, אז 21. גם אני. 17. 7. הדרך היחידה שזה היה עובד זה אם היית עושה לו את הפרליין. אתם לא יודעים מה אני מטיל. אנחנו לא מוכנים. הוא טוען משהו. כן. הוא מכין את הלחש שלו כל הזמן. הוא מתכונן לנקודה הכי טובה ואז הוא שחרר אותו. בדיוק. אני רוצה להגיד שאני בינתיים עשיתי 21 נזק. אני רק אומר. נייס. כן, אז זה שרבס לו כזה מרים שוב את המחטה שלו ומחטיף לך באדוונטג'. נורא, נורא, אני רוצה להגיד שעשיתי 38 נזק. 25 וקריטי. אז מהראשון היא מורידה 9 ומהשני היא מורידה 17. אני עושה חשבון! מתמטיקס איז פאן! כן. אני די בטוח ש... כאילו, כמה עשית בתור האחרון? קיירו. אוקיי, אני אתקדם עדיין לאזור החשיכה וגם לאזור שיש את הקסם שמגן עליי, שניים באחד זה תמיד טוב, זה כאן בדיוק זה שניהם, וטוב על מספר אחד שני אלדריץ' בלאסטים זה יעבוד. היי עובד, יאללה טו טו טו. זה אחד, זה פוגע, וזה גם פוגע. קול, אז 16 נזק. כן, זה לא הרגול הכי טוב. עבר אז, זה... צ'יילדס פליי. עשית 93 נזק בסיבוב האחרון. אתה רוצה... אתם רוצים להתחיל לעשות סיכום של מי עושה הכי הרבה נזק בסיבוב, מי משתק אנשים הכי הרבה זמן? אני אפילו לא מנסה. זה ברברים, אין מה לעשות. היי, מי שהתעניין ואולי זוכר, בסיכום של Critical Role Campaign 1, מי שעשה הכי הרבה נזק בסיבוב 1, זה לא גרוג, זה פרסי. אין לי מושג מי. שמע, גנסלינגר זה אופי. לא, פשוט הוא היה פייטר, ודרגה 20 עושה 4 התקפות. כן, עם אקשן סרג' והשארפשוטר. אני רק רוצה לציין שמריסה, אחרי שדיברתי איתה, היא קברה אותו לשכם. תגידי, סתם שאלה, למה את לא משתמשת גם בגרייט מפון פייטינג? את לא עושה את זה, נכון, טילד וסוס, לא משנה. אוקיי, פוינט אוף נוטס, אם את מחליטה, אם תחליטי עכשיו, עד פעם הבאה
שהביל שלך הוא יותר מובנה לכיוון הפליימינג סורד ומגן, וגרייט ופן פייטינג פשוט לא עוזר לך בשיט, אז תחליט לפיפית. רגע, אבל יש הפיט עם מגן גם, לא? יש לה שילד מאסטר, סליחה, זה לא פיט, זה פייטינג סטייל. לא, לא, יש לה גם פיט. יש לה פיט, כן. מגן. כן. טוב, אברות פשוט תתקדם. רגע, אני לא רואה את זה בכלל. רגע, אנחנו מדברים על גרייט ופן מאסטר או פייטינג? לא, אין לה שום דבר כזה. אוקיי. טוב. זה לא קשור, מה אתה מדבר? תשכחו מה שאמרנו כולנו, תמשיכו. רגע, אני רואה בבסיס של הדמות וירד. אוקיי, פה ו... טוב, נו, אני אשתה טיל את זה עליו כי ככה, למה לא... למה אתה מדבר? בברים לא מקבלים פייטינג סטייל, איפה לא עושה את זה? על זה. עשית על שתיים? על אחד. על אחד. הוא יגלגל wisdom saving throw ביתרון. טוב, פרי. לפחות אני שורף לך את הזה. אוקיי. כן, wisdom save ביתרון. לך. כל הכבוד. haste, בלייסונג. בחורצ'יק, מרביץ לאבריל עם המחתה שלו בכוח ובכוח. 28-32 פירסינג. 16. ו-18 לא פוגע. אל תעשי רקלס. כי אני לא יכול לחסות על דבר כזה, של, על כמויות כאלה של נזק. אם לא תעשי רקלס, את תבריא בכל תור. אם את עושה רקלס, את יורדת בכל תור. רגע, אז היא מורידה 16, ועכשיו תור מידנייט? בשני די 6. הם גם מגלגלים ממש טוב. מבריאה 8. אני לא יודעת נזק ולא יודעת למה. רגע, אמרנו שגם זה מחזיק דקה, נכון? כן. אני רוצה להוסיף גם את זה, כבר השתמשת בזה. עברו שתי תורות, נכון? לא, מטלה ואז 10 תורות. כן, אז עברו שתי תורות. לא, הטלה לא נחשבת כתוב, הוא לא מרפא בטלה הראשונה שלו. אבל זה קונסנטריישן דקה. ואתה יכול לרפות בטלה הראשונה שלו, אם יש לך בונוס אקשן באותו תור. כן, זה מרפא. 9. אוקיי, יש 8 היפוקס. יש לך עדיין גם אקשן. כן, אבל אני נחש קטן שלא יזיז לאף אחד. שיר. אז הוא עולה לי ב8 או יורד? אתה יכול להקשיב. עולה ב8. רגע, אני כן יכול לעשות סנטינל, כי הם תקפו אותם. בגלל איך שמקרן עצמך סיפורית, נגיד שלא. אבל אתה יכול לעשות אייד? אתה יכול לעשות אייד אם אתה רוצה, אתה יכול לעשות הלפ אקשן. אני מבצבץ ועושה לה... זה יותר כמו להשתחל לה החוצה מהשריון, לתת איזה ביס. אני רואה את זה כאני מסתכל עם הראש, לאן הם מסתכלים, ואז יוצא עם הסיגנר אוף דמון כזה, שהוא מוטל לייט, אז אני אגיד, לייט! כן, אתה רואה שזה כזה, שיר רואה מה קורה והיא תעוף לפה כי זה 50 עזור והיא תעיף את מלודי שמלודי לפה כך שעדיין יש עמוד חשיכה שמסתיר את קיירו. אוקיי. ו... נזרוק על מספר אחד שני אנדריץ' בלאסט. טנק טנק.
אוקיי, 29 פוגע. ו-21 פוגע. 24. אוקיי, הוא לא עושה לשם מקום. אבריל. על מספר אחד יש לך אלט, שזה... כן, אז את לא צריך לעשות רקלסט, ועדיין יש לך אדוונטג'. זה התקפה הראשונה. רקלסט זה תכון על כל התקפות, רק אומר. כן, וגם לך. נכון. וגם לא, יהיה בתקופתה כתרון לכל התקפות. כן. כן, אז אני לא עושה רקלסט הפעם. לא, דעתי אבל אדוונטג' רק על התקפה הראשונה. היא הכניסה את זה, הכניסה, קוסטום דמג'. הנה, כן, קוסטום דמג'. קוסטום דמג', יפה. אוקיי, אז 28 פוגע, סך הכל 27. כמעט אותו דבר. Would you like to do that again? יפ. זה היה, כן, בלי יתרון. 25 עדיין פוגע. רגע, אני צריך אותך את הפרונט. זה נחלה של הראשון לשני. כן, 13 לא פוגע. זה מעייף. תחשבי, תחשבי כמו בדארק סולס, זה כזה מכה גדולה, ואז מכה גדולה, ואז לוקחים את ההליכה כזה לך בסטמינה. ההייס מתחיל להתעייף. הוא ימשיך להרביז לך עם המחתה שלו, כי זה כל מה שהוא חושב לעשות. 17 לא פוגע, 18 לא פוגע. איך נחש אחד קטן יכול לבלבל את המוח? קיירו. אוקיי, בואו ננסה להטיל Eldritch Blast, בואו נראה אם זה עובד. 71? לא. אוקיי, כן, כן, אני תיארתי לעצמי שזה לא עובד. טוב, בסדר, אז אני פשוט מתקדם קדימה לתוך החשיכה ומעמיד פנים, וסתם אומר כל מיני דברים ככה ש... עכשיו, מעניין אותי אם אתה התחלת לעכל מה הסף בין עובד ולא עובד. בינתיים ראיתי שסביבות ה-30 נראה לי עובד והשבים לא, אבל עדיין לא בטוח מה הסף. אני יכול לגלגל אינסייט וכאילו לראות אם אני מגלגל, יש לי תחושה, יש לי תחושה שעד 50 זה עובד, מ-51 ומעלה זה לא עובד. רגע, מה אברוס מנסה להבין? אני רוצה להבין אם קיירו תוקף בקרב הזה או לא. או שאני תוקף. אתה רואה שקיירו עושה דברים, אבל אתה רואה את האפקטים רק פעם ב. אוקיי. מידנייט עכשיו שראתה את זה כזה, אני חושבת שצריכים להחליף את הוורלוק. לא, אתה פשוט מחליף בטריה. צריך לטפל אותו ולדחוף לו בטריה. Did you try turning it off and on and back on again? מה אברוס עושה? אברוס. טוב, אברוס יגיע אליו. ויטיל עליו את הקסם האהוב עליו. אלדריץ' בלאסט. לא, זה מי שם. אני רואה רק לבקש, אוקיי, כתוב למטה שוקינג גרספ, סבבה. כן. 27 פוגע לייטנינג דאמג', כן. רק 3? זה כל מה שיש לך? אני מניח שגם אין ריאקשנס. אין לו ריאקשן, ואני עוד אדקור אותו עוד פעם אחת עם הרפיר. למה לא? לא פוגע. טוב, ואני חוזר. אין לו ריאקשן. לא! אוקיי, אברוס קצת בולט מהחושך, והוא גם מעצבן. אבל לא, אני לא חושב שהצור הזה מספיק אינטליגנטי, או מספיק בשליטה בעצמו בשביל לעשות את השיקולים הטקטיים האלו, אז הוא פשוט ממשיך להרביץ לאבריל. רגע, מספיק? זה פליטת פה רצינית. זה בסך הכל שני ענקים כאלה. האם אתה רוצה שאני אתייחס לפליטת פה הזאת? אם אתה רוצה. כאילו, אני מניח שהוא אומר את זה כי הם נראים לנו מוזר.
שיר, דיספל מג'יק. אוקיי. התקפה השנייה לא פגע. כן, אז להוריד 11. בגלל שאין לו ריאקשן. נכון. אני זוחל בתוך השריון על היד, ומוציא את הראש ומקיש את מספר 1. אוקיי. בוא נראה. מה הבונוס לפגיעה של פליינג סנייק? פלוס 6? יש לך זה פה על הטוקן. פלוס 6, כן. והוא עושה פויזן דאמג' 15 פוגע? 15 לא פוגע. אבל הוא יעשה אור אוף ויטליטי, נכון? כן. שבע. ג'יינט וולף, עוד שבע הילינג. ג'יינט וולף, שיר. שיר. טוב, שירו האחד כמעט מת, אז תנסה לעשות דיספל מספר 2 מסלוט רמה 3 זה רגיל. אתם מתחילים להיגמר בשמירה לחשיב. דיספל מג'יק. גלגל את האביליטי צ'ק. קריזמה? עכשיו, עכשיו. אוקיי. כי זה נחשב, אם זה לא נחשב, אני לא יכול להשתמש בזה, רק אם זה נחשב זה אפשרי. גלגל אינטליג'נס. ארקנה, ארקנה. אם יש לך ארקנה זה... ארקנה זה אותו דבר. אוקיי. It doesn't work, you have no idea why. טוב, שר אומרת, זה לא פעל לי. לא נורא. אני יכול אני להבין כמו אותה מטילה או שכאילו זה... ושיר... מתחשב בזה שלא ראית אותה, אז לא. אבל כן שמעתי אותה אומר... כן שמעת בראש, תטילי דיספל מג'יק. כן, ושיר תזוז לפה ומלודי תעוף ליד ותציק לענק, תעשה אל פאקשן על הענק בשביל אבריל. אוקיי. תצרח לו באוזן. ואז היא תזוז לאחור כדי שאברי לא תהיה עיוורת, שיר תהיה בחשיכה, בגלל שלא רואים את מלודי, היא תחיל לעשות עליה אופורטוניטי אטאק. אוקיי. סיום טוב. אברי לא. טוב, יש אותו ענק שנמצא מולי. הכל ברגולה כי ניסיתי לעשות פויזן דמג' בצורה מצחיקה. אבל כן יש לך יתרון על לתקוף את השני. יש לך יתרון או שתיים אם את רוצה או שאתה יכול לעשות רק לסקשן כרגיל, לבחירתך. שמה אני רוצה? יש לך יתרון על שתיים בגלל שעזרו לך איתו, אבל את יכולה לעשות רק לסטאק אם את רוצה. לא, אני לא עושה רק לסטאק, אבל אני יכולה לתקוף אחד ואז לעבור לשני. כן, את יכולה לחלק את הקפה שלך איך שאת רוצה. סבבה, אז... אני אעשה את התקפה הראשונה על מספר 1. אאו. כך קרוב למוות. אוח, טוב מה אני... אני לא תושב לבסבס עליו אנרגיה. אני אבוא על השני. אם הוא לא נופל הוא תוקף. טוב, לא נגמר. איזה טק אפשר? רק בתור הראשון. 19 פוגע. אז מה שהוא מנסה לעשות זה פשוט להרים את המחתה עליי, פשוט ככה קרח, קרח, ואז הוא מרים את זה עוד פעם אחת ופשוט תוקעת לו את החרב בתוך החזה ומסתכל על זה. ואז יש איזשהו סוג של חיוך קטן של רגיעה לפני שהוא קורס על הרצפה באמת. הוא רגיע. חוצפן הקטן. טוב, אני עוברת לשני. אני יכולה לתקוף אותו מהצד או שאני צריכה... לא, פשוט ככה, ככה, זהו. זה ביתרון, סגל, זה יהיה די-20. כן, תגלגלי די-20. תגלגלי די-20.
אוקיי, בסדר, כפה ראשונה שפגעה יותר טוב גם עשתה אותו נזק. אז זה 25. קיירו. אוקיי, ככה. This fight has been taking so long, rage is about to give out. יפ. אני מבין שהקסמים שלי, אתה יודע, לפעמים עובדים, לפעמים לא, וזה קצת בעייתי, אז אני מנסה להבין יותר נכון למה בדיוק היצורים האלה תוקפים אותנו, אם יש איזשהו רמזים למים, מי הם, או איך אפשר לעצור אותם באמצעים אחרים. פשוט סורק גם אותם וגם מבט כללי, יש איזה משהו שאני יכול לזרוק? גלגל ארקנה. אוקיי. ארקנה. הם נראים לך, זאת אומרת, הם ענקים רק מהבחינה של זה שהם בגובה של כמעט 15 פיט. חוץ מזה, הם נראים לך כמו גרסה מעוותת ואולי אפילו קצת מודגשת של אלפים אפלים. אבל אתה לא רואה, אתה לא מזהה שום אפקט קסום, אתה לא מזהה שום enhancement, שום enchantment, שום דבר כזה. הם פשוט נראים כמו, באמת, הם נראים לך כמו סוג של aberration או monstrosity. אז מישהו עשה להם משהו, או משהו קרה להם, סליחה, יש פה תיקון, יש פה מספר מדויק, they are 24 feet tall. הם פשוט קצת יותר, עדיין קצת מעוותים בגובה, פרופורציות. וכן, אז מה שזה לא יהיה, זה כנראה לא לחש שאפשר לתקן, זה משהו מורכב וכנראה מוצג יותר. אם תשתף את האבומיניישן היחיד בקבוצה שלך, אולי נוכל לשפר את האינפורמציה. שור, אני משתף את כל מה שהבנתי עכשיו בקשר הטלפתי. האם זה לקח את האקשן שלי או שאני עדיין יכול לנסות להטיל קסם? לא, מבחינתי כל משהו שאתה עושה כתפיסה או בתוך הראש שלך זה לא לוקח אקשן. קול, אוקיי, אז אני עדיין אנסה לראות אם אני יכול לתקוף אותם. בואו נגלגל די 100. עובד! אוקיי! אקסלנט, אקסלנט. אז יאללה, 12 ריץ' בלאס. איפה הדיווין אינטרוונצ'ן? השארת אותו עם הכהן באחוזה. כן, אוקיי. אז כן, שניהם פוגעים והוא מואף אחורה 15 פיט וחוטף על זה 22 נזק. כן. ואני נכנס למעגל רק בשביל לסיים את התור בתוך המעגל. אברוס. אני פשוט אשרוף לך עוד איזה. You can also feel your haste starting to give out. יש עד ארבע תורות, זה בסדר. ארבע תורות זה 250 נזק. יפ. בסדר, זה... ועבור זה... זה פה, אין לו מתחשיבות. You didn't tell him. He did. אבל אני שורף לרן דברים. זה גם חשוב. זה נכון. וואו, משתמש בזה כל הזמן, שרוף לו את כל האינספיריישן. הוא הולך עד לפה ומרביץ לאבריל. סנטינל, כי עכשיו אני ביד. פליז? פריטי פליז? זה אחרי התקפה. כן. אז רגע. רגע, זה 25 אחת לשתיים ועוד 41 לחלק לשתיים. 12... רן, אתה צריך להוריד את זה אחד כי זה מחבר לך חצאים. באמת? כן, זה מחבר לך את החצאים. זה יוצא לך אחד יותר מדי גדול. אוו. זה אומר 32 ולא 32. נכון, זה צריך להיות ככה ועוד ככה. זה תכלס 23. סך הכל. ופליינג סנייק בייט לא חודר את האור שלה. פליינג סנייק בייט?
תור מידנייט בכל מקרה. מתחת לשריון של הגמד הולך להיות מאוד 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 צפוף. אוי ובואי, מה? אוקיי, מידנייט תצא מהנחה שם, מהגמל, בין הרגליים ותצא לרצפה מאחוריה. אוקיי. בונוס אקשן הילינג, כי זה בונוס אקשן, אז שלוש היטפון, לא, תמיד שכח מזה, לא חשוב, כי אני לא יכול לעשות את זה, אני אעשה משהו אחר, סורי. אוקיי. אני חוזר להיות מידנייט. אוקיי. מידנייט מסתכלת מעבר ל... ל... בין, הגמ... בין הרגליים והגמד לענק. I don't like you. פולימורף לגמד. פולימורף לגמד? לגמד. Now we have hasted, enlarged, something. הוא לא enlarged כי זה concentration. זה concentration. אבל רגע, דבר ראשון, האם אבריל, דבר ראשון למה? That's a good question. באמת. I have two-headed creatures. רגע, באיזה דרגה אתה מטיל לזה? עוצמה רביעית. אני לא רוצה לעשות יותר מדי. אוקיי, אז איזה יצור בדרגה 4 יש לך? כן, נשמע לי. כל שונף לך, זה חייב להיות ביסט. כן. אלפנט זה נחמד, טוויילט פריאודורה זה גם נחמד. כן, אלפנט עדיף, במיוחד עם ההייסט. יש לך אלפנט, יש לך סנייק, ליזרד, וולרס. מעניין אותי הוולרס. The walrus is fun. שעם הרייט שלו הרייט בריאה מה? משהו שהוא סטרנג בייס. אוקיי, בגלל אוקיי, בגלל שהוא משנה את הצורה, גם אם האינלארג' היה נשאר הייתי אומר שהוא לא עובר כי השורה שונה, אבל שום סיבה שההייסט לא יעבוד. כן, יואל, סטגוזאורוס 6 ו-6 מתקפה. כן, שיש לי שיש מתקפה, יש עליה הייס. אוקיי, יורס סטגוזאורוס. אין לי סטגוזאורוס. לא, לשלוח לך ערן, כי יש לי חבילה עם סטגוזאורוס. יש לך את הג'ייסון של המפלצת? אני, יש לי טוקן. גם לי יש, אני צריך את המפלצת. מגיע דביון בצער לגלגל. היא יכולה לגלגל מדיין לביון. שהיה בז... Out of characters! פלינק! רגע, אני רוצה פליפ ורטיקל. זה הפולימורף שלי, אני אשלח את הלינק. הנה, הנה, לא שלחתי לינק בכלל, רק אל תשכחי לבטל את ה-D4. שנייה, זה דורש כמה סידורים, כי פה יש לנו סטגוזאורוס, וסטגוזאורוס עכשיו... רגע, סטגוזאורוס נמצא במקום אבריל בתור, שזה 9. ולסטגוזאורוס עכשיו קוראים אבריל, כן, תגלגלו לי היט פוינט. אוקיי. זה בדף שלו, יש לך ליד ההיט פוינט שיכולת לגלגל. 71. וכמה AC יש לו? 13 עם ההייסט זה 15. 15 ארמון, 71 היט פוינטס, והיא פשוט תשבור אותו לחלוטין עכשיו עם שנימה. אוקיי, וצריך להיות לו שליטה אצל אלה. אוקיי. אלה, אל תשכחי להוריד את ה-D4 שהוספת, כי הוא כבר לא רלוונטי. אוקיי, היי... רייג' אני מורידה? רגע, צריך לסדר לו ראייה עכשיו. כן, גם רייג' לא רלוונטי. שאלה טובה, רייג' כן, כן, כן. Does it have dark vision? Yes.
למה לא? למה היא לא יכולה להיות סטרנג בקורת גוהם? כן, יש לייט על מידנייט, 20 ו-20, נראה לי. על הג'ולרי של מידנייט יש לייט. שיר מתחזק את זה. אז אני רוצה בשביל זה לפיד. שים על מידנייט 20-20 כוללת אור, שיר מטילה עליה, הבנתי. כן, אבל יש לה ראייה שונה מזה. איפה הלפיד נעלם לי? הוא על מידנייט. כן, אוקיי, לפיד אמור לעשות אור עכשיו? עושה. אוקיי, אז אברי מסוגלת לראות, ו... הכל סבבה, נראה לי. רק ש... אם את יכולה, אצלך בדף, תוסיפי סטגוסאורוס תחת מיסק, אני מניח? כן, הוא מיסק. ושתמשי בו בנתונים שלו, עד שזה יפסיק. די אם יכולה לגלגל מהדף עצמו. אקסטרה, יש לך בדף D&D Beyond רפליקה שנקראת אקסטרה, ואז את נכנסת באקסטרה ועושה... ו-Manage Extra. ואז למעלה את בוחרת קטגוריית מיסק, מחפשת סטגו ומוסיפה אותו. זה למה DMים קטנים דרואידים. הם עושים דברים כאלה. בעיקרון היא יכולה לקלגל מהדף של הסטגוזאורוס של הביסט. זהו, אין לי את המפלסת עצמה ב-D&D ב-Roll 20, אז צריך לעשות את זה מ-D&D Beyond ולכן צריך להוסיף את זה. אין לי שום בעיה עם דרואידים, סבבה דרואידים, סבבה, כל הדברים מזהירים אותי מראש. אתה רואה, I'm moving alone. אתה מראש לא מוכן לסטגוזאורוס, ערן. סופרייז סטגוזאורוס. שיר. זה כמו שקיירו לא יעשה פיירבול. שאלה נעלתה, ערן. אם שיר עושה אלף ומלודי עושה אלף, האם זה יהיה רלוונטי למתקפה של אבריל ולמתקפה שלה בתור הייסט אקשן? לשתיהן? לא. לא, זה אפשר רק פעם אחת. גם עם שתי דמיות שונות עושות. כן, אתה יכול למשל, אני אקבל אם אתה רוצה להגיד שמלודי ניסה להיכנס לו לאוזן ואז אבריל תוקפת ואז אחרי זה שיר שהתכוננה לזה ניסה להכשיל אותו. יש לי עוד שתי דמיות של שקט. אז מלודי תגיע שוב לצרוח לו באוזן ותחזור בזמן ששיר תתקרב אליו ותעשה איתו כמו שיואל התחילו. רדי אקשן היא תחכה שסטגוזאורוס יפקה אותו עם הזנה. דרך אגב, סטגוזאורוס צריך לעמוד פה. בסדר, הוא לא... אז אני אעשה שיר אחד למעלה. אוקיי, היא תחכה שהסטגוזאורוס תקוף אותו עם הזנה פעם אחת, ואחרי זה היא תנסה לדחוף לו את השרביט שלה לתוך העין. לתוך האף, ואז זה יהיה קאנון. לא, מתוך האף יותר קשה לנקות. גם בעין זה מלוכלת. אלא, יש לך ריץ', רק אומר, את לא צריכה אפילו להתקרב אליו. רגע, משום מה כשאני עושה אד אז אני לא רואה את כל הסטאט בלוק. אני רגע לפתוח את כל הסטאט בלוק. אז פשוט, יש לך את שתי התקיפות ביתרון. אוקיי, בגלל שאת עכשיו סטגוזאורוס אין לך אקסטרה אטאק, אבל יש לך הייסט, אז יש לך שתי התקפות זנב. זהו, כשדרואיד עושה ויילד שייפ זה הוא עצמו בצורת חיה, הוא שומר על כל היכולות שלו, על כל הדברים שלו, כל הגוף שלו מסוגל לבצע משהו שהוא יודע, הוא מסוגל לבצע אותו. כשעושים פולימורף זה סוג של לכלוע אישיות של מישהו בתוך גוף של חיה לזמן מוגבל. אז כרגע האינט שלך הוא 2, הקריזמה שלך היא 5, אבל את עדיין מודעת למה שקורה, מודעת למה אתם עושים, מודעת למי את ומי החברים שלך, ואת מעוצבנת.
אני מרגישה יותר טוב כי עלה לי ההיט פוינטס, אבל... אבל... אני קצת רוצה לצחוק שאת מרגישה נפוחה. אבל החרב נכבטה. החרב לא נכבטה, ערן. כל החפצים הופכים ביחד לצורה של החיה. הם נבלעים. כן, but you are still raging and still hasted. לא, איך raging? זה מחליף את הסטאט בו. לא, אבל היא ה-rage... היא עדיין ברייג'. היא לא יכולה... אוקיי, היא לא יכולה להיכנס... סליחה, היא לא יכולה להיכנס לרייג' אבל... אבל זהו, the rage ends early if you haven't taken, if you haven't attacked or taken damage and you can end it as a bonus action. זהו. She's still angry. Yes. Ella, smash! I just said, that's what to say. Ella, smash! Ella, destroyed him. Make him pay. שיר סימה. לא צריכים להפוך אותה לסטור. לא, היא עושה הרבה יותר נזק כברברי, פשוט זה ההיל הכי זול שיש לי. כן, אבל ההיט פוינט שלה, אתה יודע. אוקיי, אז את פתאום את סטגוסאורוס, את עומדת על ארבע, יש לך שיניים יוצאות מהגב, משהו כזה, ואז מלודי נכנסת רגע לתוך האוזן של הענק ויוצאת החוצה, וכזה... טוב, יאללה, מסתובבת. מסתובבת מידנט, עושה כרגע. אם היא מסתובבת מידנט, עושה כרגע. כן, כזה. יתרון, יתרון. כן, יתרון. אז זה ביתרון. כן, you have help. אוקיי, זה היה קריטי. יס! 51. המתקפה השנייה שלך ביתרון. רגע, את לא מוסיפה אבל את הרייג', נכון? את צריכה להוסיף את הרייג' דמג', כן. מה קורה פה? למה מפריעים לי בשיחה? אני... עידן בא כאן. בסדר, סטארטי עם מי שלא... אל תראה וידאו ותהיה בשקט בבקשה. כן, אז תוסיף את הרייג' דמג', זה... למען אני אוסיף את הרייג' דמג', זה 3. וכן, תעשי את זה שוב, כי אז אחרי שאת מסתובבת עם הזנב מרביצה, אז שרצה לדחוף את המטה שלה לעין שלו. שרבית יוצא מגוש חשיכה. פוק. עוד אחד. שוב... כן, 25, לא קריטי הפעם. אני חושב... 28, רייג' נכון. אני חושב שהדגמת במה הברברי טוב בקרב הזה, שזה כל תור זה קריטי אחד. קיירו. יש לה ממוצע נזק עקבי של 25, נזק לתקיפה בצורה עקבית ומסודרת. 53? לא עובד. כן, קצר, כמו שחשבתי, זה 50. אוקיי. טוב, בסדר, אז פשוט ממשיך לקלל באבי ישראל, ו... אתה לא יודע אם... הסבא שלך זה לא אינפרנל? אינפרנל? כן, אתה היחיד עם אינפרנל. אינפרנל, כן. עשית עסק עם דבל, לא עם דימן. זה נכון. האמת שזה אפילו לא קשור לעסקה, זה פשוט בתור טיפלינג הם יודעים את זה. כן. אוקיי, אז אברוס. אברוס, you're in darkness. כן, אני אצא מהדארקנס. אין עוד לי עדיין 20 פיט באוויר. כן, תכלס, נכון, אני... מסומן עלי האוויר. אני לא בדארקנס. אוקיי. אז הייתי פה. שם. אני אלך לפה, כן, אני אלך לפה, אני אגיד לו, שלום, מה קורה? מה שלומך? Bizzed. You bizzed. You, I bizzed you.
ואתה בורח, אני מניח. לא, ואז עוד... או, קריטי! ו-3 פתאום. And you can't touch me! I build you! טה-טה-טה-טה. שיר ואבריל גלגלו קוף 20. עברים מנצחת וחוטפת עוד 2 מתקפות. ממש ניצחון. 16 פוגע. גם 14 עקרונית, אבל כן. לא, 14 לא. יש לה הייסט יועד. אוקיי, סורי. מידנייט. זה לא 23, היא רייג'ינג. זה חצי. נכון. היא ברברי. סטגוסאור, זה חצי! לא רגע, 12 או 11? 11. תמיד מעגלים למטה. מידנייט מסתכלת על הסטגוסאור, מסתכל על הענק. אתם רואים שכיוך מבסוט לחלוטין ממה שהיא עושה כרגע. היא לא נחש כרגע. אלא אם כן הנזק הוא אחד, ואחד לא מעגלים. Would you like to heal? כן! לא. Why not? בוא נראה. 7? אוקיי, שיר. רגע, רגע, זה בונוס אקשן. I have an action yet. אוקיי. I can do more chaos. I don't know. Thorwick. אתה רוצה למשוך אותו? אני לא חושב שאני יכול למשוך אותו עם זה. אתה יכול. הוא סייז יותר מדי גדול להימשך. Make a spell attack, if the creature is large or smaller. אוקיי, אז אתה לא מושך אותו. It is huge. I would cast this. Normal. It is a huge. זה יפגע. רק 8? זה לא מושך כבר יותר נזק? למה? הם מגדלים נמוך. כן, 5 ו-3. אוקיי, זה רק 2D6, חושבתי זה 2D8 או משהו. כן, שיר. מלאדי עוד פעם תעשה סיבוב מצילו ותצרח לו באוזניים, ושיר עכשיו תתכונן לעשות לו שילד סלאפ לאף עם המגן שלה. ספורט יור לוקוס סטגוסאורוס. הוא היה עושה רדי אקשן ששיר יוצא וכאן פאם, די כבר. ספורט יור לוקוס סטגוסאורוס. אוקיי, אז אבריל. עוד פעם ביתרון. תמיד ביתרון. תן כבר ביתרון. טוב, אז אני מרביצה לו שוב. זה יפגע. פלינק. שוב. וגם זה יפגע. מה, היתרים עליהם פשוט פסק של נקודות. כן. בגלל זה אנחנו לא משתמשים בכל הלחשים שלנו, כשהבנו את זה. כן, כן. קיירו, would you like to try again? כמה דגשה, פשוט, זה היה כבר, זה לא... כן, למה לא? First don't succeed, try again, and then 100 times again, and don't do anything. קיירו, יא חתיכת פרזיט, אתה מוכן להשתתף בקרב הזה? אני רואה שאתם מסתדרים. אברוס. כן, אבל היה נחמד, עוד כמה אלדריץ' בלאס פה, היינו כנראה כבר מורידים אותו! I'm biding my time! קיירו, זה לא טריקלודיטים שמידנייט החליטה להרוג סתם לקט. מה? אני מוכה על הטיעון הזה. אני כרגע עושה מלא דברים בו זמנית, תתרכזו במה שאתם עושים. חוץ מזה, טריקלודיטים הם כמו עכברים ואני חתול. הם מזיקים. אברוס. כבר חתולים הם אסון אקולוגי, אבל לא ניכנס לזה. יאללה, נו, תציל ביתרון, בוא נסגור לך עוד. מדי פעם אני מגוון, מדי פעם אני מסיים כזה, מדי פעם משהו אחר. יאללה. אני נגד הגריינדינג הזה, ולכן אני לא אשתמש בזה באינספיריישן. זה אוקיי. לא שזה אתם יודעים לחוץ. לא. למה? הגריינדינג הזה מעולה.
הוא ממשיך להרביס לאבריל. שני אבוגים. זה 11 ו-11. זה 11. 22. לא, זה 11. פעמיים. פעמיים 11. אוקיי, 22. מידנייט. היל! היל! באמת? כאילו? לא, תשמע, זה מצוין של... זה כמו... זה כמו הילינג וורד, שאתה צריך להטיל כל תור מחדש, זה פשוט אתה איתך, וזה ככה, מישהו נופל, לא, אתה גם נופל, לא! בכל מקרה זה לא משנה, זה לסטגוזאורוס. כן. זה בונוס אקשן, אקשן, I will slap him. איך אתה מגדיר את האדמה שהוא עומד עליה? אריחי אבן. למה, מה רצית לעשות? לעשות מולד ארס ולעשות לו כאילו הר טריין ושהוא אולי... הר טריין אתה יכול על אבן. לא, אני רוצה לגרום לו to prone. שם הנזק. רגע, מולד ארס? זה לא מספיק חזק. מה? זה לא מספיק חזק. שיר. סיים סיקוונס. שיר רואה שגם השרביט וגם השילד סלאפ יעילים, אז עכשיו היא תתכונן לשלב את שני. ביחד לתקור בלה ולסתור בו זמנית. ושוב מלודי תלך לצרוח לו באוזן ותחזור. אוקיי, אבריל. אני אפתיע ואני ארביץ לו עם הזנב. אל תגידי לי, זה שוב יהיה בי טוב. Oh my god. זה בטוח, זה הולך לממים שמשחקים תפקידים. השני גם יתרון, לא משנה. זה לא משנה, הוא קריטי. זה נראה לי כמו כזה קרב אגרוף שהצד אחד בבירור מפסיד, זה כזה שגרח, זה כזה שגרח. הצד אחד זה מייק טייסון, צד שני. אני רק רוצה לומר שהמתקפה האחרונה שיר בדיוק מכניסה את השרביט לעין, באה לזרוק את המגן ופתאום הוא נופל לתחת. אלה, איך את מורידה אותו? אתם רואים את הענק עושה סטלה, בום. לא עושה, אדריאן. יאללה, תנה לנו אותו בתיאור, איך את עושה את זה? וואו, להיות יצירתית עם זנב של דינוזאור, אני יכולה לקפוץ עליו. אוקיי. זה פשוט כזה קופץ עליו מוחס. כן, זה כזה שגוש, וזה כזה, ואז את עושה קודרוס. מתגרפת במשקל כבד. והיא מנסה לנשוך לו את הצוואר, אבל הראש של הסטגוזאורוס הרבה יותר קטן מאשר הצוואר של יצור כזה, אז היא כזה, אני מבקשת שצריכה לעטוף חצי ממנו. יש כסף מהפה, זה רייביס. וכמו צ'ינצ'ילה הצפנית שלו שפותחת את הפה מהר. ואחרי רגע את מרגישה כאילו הכניסו אותך לסטנד ביי מוד. אתם קולטים את מידנייט כזה עם צירה עם הציפונן כזה? מידנייט, תחזירי אותה למצב הרגיל שתרפי אותה כבר. אני לא יודע, האמת המצב הזה הוא די יעיל. אני מתחילה ללדף את הסטגו. סטגו, טוב. קשר טלפתית עובד, דרך אגב.
אם יבריד רוצה להגיד משהו. אתה... על פי פולימורפי... one hour, guys. one hour. על פי פולימורפי, היא אומרת את האישיות שלה, אבל היא כן אינטליגנציה של בעל חיים. כן. אני אגיד מה הבעיה עם זה. זה מין כזה, I kill giant. בהתחשב שסטגו וברבריאן, כאילו, הרבה אינטליגנציה אין שם. זה לא נכון, זה לא נכון. כן, לא רגע, למען אמת? אינטליג'נס של שתיים? לא יותר מדי, רק אני חושב שיותר קולט, יותר קולט את טונים. מטפסת על הקסקסים של הסטגו עם הציפורתיים ומתיישבת על החלק הזה של הצבא ועושה לכם, תקשיבו זה נשאר ומצביעה על הסטגו בערך שעה פלוס מינוס כמה הילינג היה לי? נשארו? ארבע, ארבע סיובים אז שמונה די שש? כן רגע, שאלה שנייה, לפני שאתה ממשיך הנקודה שברגע שאם ניכנס לקרב והוא יפול מהסטגוסאו 26 לסטגוסאו כן אני לא יכול לרפות אותה בתור גמת כי סטגוסאו אם לא תהיה סטגוסאו תוכלי לרפות אותה בתור גמדה אני לוקח רגע הפסקת ריקון ומילוי נמשיך לדבר אני שומע השאלה אם להשאיר אותה סטגוסאו סורי היא עושה לך ככה בראש כאלה לשעה הקרובה או להחזיר אותה להיות גמדה כועסת עם חרב בוערת ואז אני אוכל לרפות אותה אני יכולה להטיל לחש או שתיים זה מה שנשאר לי אם אני לא נחה אתם רוצים אולי ש... לא הבאתי פולימורף גם, כי לא הבאתי היום פולימורף, אז... תגידו לי, אתם רוצים אז אולי שנמשיך כרגע באיזשהו ניקוי מסוים של האזור כאן, אם יש מקומות שעדיין לא בדקנו ואת הקרב עם הקוסם נעשה אולי מחר? לי יש לחש מעוצמה חמישית עדיין, לחש מעוצמה רביעית עדיין, לחש מעוצמה שלישית עדיין, שני לחשים מעוצמה שנייה, וארבע לחשים מעוצמה ראשונה. יש לי שתי לחשים מעוצמה 5, 2 מעוצמה 4, 2 מעוצמה 3, 2 מעוצמה 2 וכמה מעוצמה 1? 3 אני כאילו בכלל כוח, אבל אין לי... אני גם בסדר עם 2-3 מנוחות קצרות תראו, אני מניח שהקרב שהולך להיות עם הקוסם זה הולך להיות קרב קשה אחרי הכל הוא היה שומר ראש של המד מייג' ואני מניח שיש לו הרבה מאוד צמים אז אולי עדיף להגיע אליו בשיא הכוח? לא צריך לי לתן פה, צריכים לדבר איתו, כמו תסירים הסלט, דיברנו איתו והלכנו להרוק את הנגות אוקיי, בנוגע... הם לא נגות הם אוסף של אלפיות רצחניות בוגדניות שכנראה ירעילו אותך לפני שיבינו שהם צריכים אותך אבל הם לא נגות כן, אבל אם הבחור שם רוצה והוא יבוא איתנו לטפל בהם, נראה לי זה יהיה סבבה, כי הם לא מתמודדים איתו. אוקיי, אני רק רוצה להגיד, אלא מבחינת הדיון מה עושים עכשיו, אני לא רוצה שלא תשתתפי רק כי את משחקת כרגע דמות עם אינטליג'נס של שניים. יש לך דעה ואת צריכה להביע אותה, גם אם אין לך לדבר. כן, אנחנו עדיין שומעים את המחשבות של זה, אז... תחשבי שזה עוקף את זה ברמה מסוימת. אם אני מצביעה לך לשיר על הענקים האלה וכזה, זה נראה כמו אלף. אני לא חושבת שהוא שפוי. אוקיי, חכו רגע, שנייה. קודם כל, כמו שאמרתי, אולי אנחנו, בגלל שמי שאנחנו הולכים ללחם איתו מאוד חזק, אולי כדאי שנחכה איזה יום, ובינתיים אולי נלך לחקור עדיין אזורים שעדיין לא חקרנו, להילחם ביצורים שאולי עדיין צריך שהם פחות חזקים ממנו. מה שעה ביום, ערן? חר צהריים בערך טוב, אולי, אז אולי עוד לא נראה מאוחר יש אזור מסוים שלא חקרנו שאתם חושבים שכדאי לחקר כאילו כן, לא חקרנו דברים לא בדקנו את הכל ולא הלכנו לאיפה שהפסר רצתה לפגר אותנו כן
למקום שהפסל רוצה לשגר אותנו, אני לא חושב שנלך לשם בכל מקרה, כי זה נראה, נשמע כמו מלכודת מאוד מאוד. אז אני אלך לשם לבד אחרי זה. אוקיי. אני רוצה ללכת לבד, אין לי בעיה, אנחנו פשוט... תראה, אני מסכים שאנחנו לא... תראה, אנחנו יכולים לחכות, אבל... ככל שאנחנו מחכים... תראה, אני מניח שהדברים האלה הם העובדים שלו, אז אם הם לא חוזרים, אני מניח שהוא כזה... רגע, איפה העובדים שלי? אני מניח שזה פשוט שומרים שהוא פשוט שם כאן, והוא לא באמת דואג להם לאוכל. אני מסתכל עליהם, הם נראים כמו קונסטרקט, נכון? הם לא עשויים מאור. לא, לא, הם נראים, הם אולי בגודל גדול, וזה הקונוטציה של ענקים שזה נותן לך, אבל חוץ מזה הם נראים כמו אלפים אפלים מעוותים. זה מרגיש כמו אור? אתם נוגעים בהם? כן, זה מרגיש כמו אור גס. כאילו, אם הוא עושה את זה לאלפים האפלים, נראה לי אולי כן יצא להיפטר מהם. עוד פעם, אנחנו או סיביליזציה, לא בוא נרוג כל דבר בדרך. בגלל זה אני אומרת, בוא נדבר איתו. ומה נגיד לו? נראה מה תהיה השיחה. שיר. מה הוא רוצה בכלל לעשות פה? אולי אפשר לפתור את זה בצורה דיפלומטית, בלי להילחם בו אפילו. מה הוא רוצה, אנחנו לא יודעים. שיר, את לא גרת עם אבומיניישן בבית. אז אני אגיד לך את זה בצורה הזאת. אין להם שום היגיון, הם נועדו לעשות מטרה מסוימת והם מפגרים. שיר, אני גם אגיד לך עוד משהו. אבל היגיון לא חשוב. שיר, אבל את מבינה שגם אם נלך ונדבר איתו, יש סיכוי שלא נוכל לדבר איתו וזה יתפתח לקרב, נכון? כן, בגלל זה נהיה מוכנים לכם, אבל נתחיל לדבר. בגלל זה אני אומר שעדיף להגיע מוכנים בכל מקרה, גם אם ננסה לדבר איתו קודם. אתה רוצה שנעשה long rest לפני שנתקל בו? אנחנו לא יודעים איפה הוא. אבל קיירו, תראה, היא תופסת את הראש אפילו שאין לה שום סיכוי לכוון את הראש לכיוון של קיירו, כי זה היצור הזה הוא לארג' והיא טייני. אבל תראה, היא נראית ממש חמוד ככה. כן, אני לא אמרתי שלא נשתמש בעדיין בסטגוזורס שנעשה פיטרולים ואולי נסרוק את האזור, אני רק אומר בואו נשמור את הבומי מייג' לסוף, למחר. מידיין מצמידה את המצח ל... אני חושב שהוא יהיה שם. מידיין מצמידה את המצח לסטגוזור. עד שם, זה כיף לך להיות סטגו? דורי לא. אין קונצנטריישן והיא הופכת חזרה לגמד שחסול על הצוואר. אוקיי. אוקיי, אני מבין את זה, אני כאילו... בינתיים אולי אנחנו יכולים עדיין, כמו שאמרתי, לחקור, לראות אם יש לו דברים שאפשר לגלות. תמיד יש לו דברים שאנחנו יכולים לעשות בזמן הזה. אולי הם שמרו על דלת סודית שיש מאחוריהם? טוב, בואו לפחות נחקור את החדר, בואו נתחיל... בואו נתחיל לחקור, כן. משם נתקדם, אני מתחיל לחקור את החדר לדברים נסתרים, בלה בלה בלה... גרגן וסטגשן. מידנייט מנסה לשים חלקים לעמוד ולעשות מנדינג בינתיים בשביל לחבר את העמוד לזה. שיר תלך ליד הקיר בכל צעד, תביא מכה, עם המגן על הקיר לראות אם יש אשליה. שיר, גמדה, קירות וגמדים. טוב, בסדר. אז שיר תלך לראות את המקומות בתקרה מעל העמודים הערוסים. לראות אם יש שם חור למעלה, מה זה נראה, יכול לעבור דרכו. חור, מעל העמודים השבורים. לא, הם פשוט, הם כבר לא מחזיקים את החלק מהתקרה שאתם עומדים מתחתיה. אם אני זוכר נכון, יש לנו ציידנית, נכון? כן. מי שמסתכל לכיוון מידנייט מוצא את מידנייט חותכת חלק מהענק, הבורא שני, ושמה אותו עד שהוא מגיע בערך ללב, ואז שמה את הלב בתוך הציידנית. האמת שאני כרגע... שם בתוך התיק של אברוס. אברוס, יש לי... לב. לא! אבל לב הציידנית. הביא את זה בבור! בתוך הציידנית. שימי את זה בבור, אני לא מכניס את הדבר הזה לתיק שלי. אברוס, אתה מבין שהדבר הזה... אז תוציא את הציידנית מהתיק. הוא רוצה, היא רוצה לשים את זה בצ'סט אוף פרזרווינג. כן. אני רוצה
תוציא את הצידנית. עכשיו נשים אותה בבור. שימי אותה בבור. אברוס, תמיד אמרתי שיש לך לב גדול. פעם באה שאברוס פותח את הבור שלו, הוא רואה שיש שלולית קטנה של דם בתחתית הבור, והצד השמאל של הצידנית ספוג. בפורטבול הול הצידנית נשים אותה. כן, אז זה שכבה דקה של דם והפינה של התיבה ספוג. מידנייט מצביעה לצידנית. ניסיון למתנת פיוס למייד מייג'? טוב, רק אם אפשר את התיק שלך שנייה, כי הארוחת צהריים שלי שם. לא, זה מה שקורה שאת שומעת ארוחות צהריים בתיקים של אנשים אחרים. אז שהדג יתקלקל זה לא אשמתי. היא מתחילה ללכת. כאן דמת, הוא מוציא את הדג ונותן לה. אתה לא מוצא שום דג. מחפש כזה צמר. אתה רואה את הזנב של מידנייט עומד כזה והיא הולכת משם. צמר, מקל, אכפר? שק עם מחבר. שק עם מחבר ראש? כן. שיר עדיין מנסה להתנגש בקירות למצוא אם יש חיה במקום פיר. אני עוזר לעברוס בינתיים לבדוק את הקיר עם הכלי גנב וכאלה, אתה יודע לראות אם יש טוק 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 חלול משהו. באופן עקרוני נראה לי שלגמד יש יתרונות בדברים האלה, אז תנו לגמד לעשות את זה. לגמד יש יתרונות בלהבין מה זה. יכולה לגלל אם היא רוצה. אלא את יכולה לקרוא ליצורים, מה זה המקום הזה? יומן או... יש לי רעיון חדש. אם אתם תגידו לי מה אתם רוצים לעשות, אני אגיד לכם שבסדר תגלגלו על זה, אבל אני לא אגיד לכם מה. ובתנו מה שתגלגלו יגיע המידע, ויכול להיות שגלגול אחד יהיה קל יותר, ויכול להיות שגלגול אחד יהיה קשה יותר, או יכיל יותר מידע או פחות מידע. אז אברוס, זה מעניין, זה מוזר. שנייה, בלעתי בטעות את הסרסיס שלי. אל תעשו זה, בחיים אמיתיים, אני מקצוען. אז אברוס מסתכל על החדר, הוא בודק את העריכים פה ושם. שום דבר פה לא נראה לך מוזר. זה, אם אתה הייתם באמת צריך להעריך, זה נראה כמו איזשהו חדר אירועים גדול, או חדר טקסים. הקירות מוצקים. ואולי בעבר היו פה שורה של ספסלים והיו עושים פה איזה שהם אירועים, חוגגים דברים או עושים הרצאות או טקסים או כל מיני דברים כאלו. זה מה שאתה מסוגל להבין מהמקום הזה. אוקיי, טוב. אני מחפש פטריות, עובש, דברים אורגניים. אין פה ממש עובש, אבל הכל מכוסה בשכבה דקה של אבק. ונראה לא מטופל. יש פה גם קצת קורי עכביש נדבקים עם דברים, כמובן העמודים הרוסים, זה נראה כאילו אף אחד לא עשה פה טיפול רציני כבר כמה זמן. אבל בשביל לנסות משהו חדש שרציתי לנסות, אני אגיד שעל אחד מהאלפים האפלים אתם מוצאים שיקוי. אלכימי. I can alchemy this shit. אתם מוצאים שיקוי שנראה... שקוף, מבחינה קטנה, שקופה, עם קצת חלקים לבנים מרחפים בו, ויש עליו תווית בשפה שאת לא מבינה. שיר מסתכלת על זה, על הברך, לראות אם מבינה. על הברך? אתם רוצים שאני שנייה את ילדיינטיפיי? על התווית. חכה רגע, בוא נראה אם בכלל זה היה קסום. אתה לא רואה שום קסם פה. שיר לא יודעת לקרוא את זה. טוב, אז שיר יושבת על הרצפה. גם אברוס לא יודע לקרוא את זה. אז שיר יושבת על הרצפה, משתלטת על מלודי, ואפה בחדר מנסה לרמצות דברים שהיא לא ראתה בעיניים שלה. טוב, אז טוב, את מטילה קומפריין לנגוויג'ס, נכון? לי אין קומפריין לנגוויג'ס. אז אני אטיל קומפריין לנגוויג'ס. אבל אני רוצה לראות, אולי גם אני יכולה לקרוא את זה. אני לא יודעת
רק את השפה אחת שהם לא יודעים. או, טוב, סער, אני אנסה. האם זה בגמרית? אז מידת מראה לך את התווית ואומרת, אה, כן, כמובן, זה שיקוי טיפוס. תודה, חסך לנו איך הרצת. כתוב על זה ברונות גמדיות, שיקוי טיפוס. מי רוצה שיקוי טיפוס? טיפוס זה מחלה מסוכנת מאוד, אני לא רוצה. לא טיפוס, חטיפה מפגרת, שיקוי טיפוס. תן לי, אני אשמור את זה. אני חושב ששמרתי אליו. איך, קליימינג, נכון? כן. מידיין מגיעה, נותנת לה ורוס את השיקוי, ניגשת לקיירו ואומרת, קיירו, אני יודעת שזה קורה. במיוחד לגברים, אבל באמצע קרב אתה צריך לשים את החלק שלך בנושא הזה. אני יודעת שיש לך ביטחון עצמי ירוד, אבל תתמודד עם זה ש דמג' או סופה או איך שקראו לטיפלינגיות האלה לא רוצות אותך ולהיות חלק מהקרב. אתה לא יכול לעמוד בצד באמצע קרב ולא לעשות כלום. קודם כל, אני לא עמדתי בצד, זה שאת לא יכולה לראות מבעד לחשיכה קסומה עם העיניים החסרות תועלת שלך לא אומר שלא עשיתי כלום. דבר שני, אני עשיתי הרבה דברים שאת לא יכולה כלום. את הלייט על הפרצוף, לא חסרות תועלת. תעיפי את זה, אפלה קסומה זה לא עוזר לך. וחוץ מזה, יש דברים שעשיתי מאחורי הקלעים שאת אפילו לא מודעת אליהם, אז אני לא הייתי מדבר אם אני הייתה... קיירו, אני לא הייתי אומרת שזה לא עוזר לה, ושיר עוצם את העיניים. תראה, אני אגיד לך מה נקודה. אני אולי לא הייתי, אבל פעם האחרונה שהיה לך משבר אמון, הבנתי שהלכת ודיברת עם שדים וניסית לחתום עם עסקים. וזה לא עבד לך כל כך טוב. אז... מי אמר לך את זה בדיוק? צל! קודם כל, את לא צריכה באמת להאמין לכל דבר שצל אומר לך. אוקיי, הוא טיפוס די מפוקפק, אוקיי? is shady guy אבל זה פשוט בכל הליכתה, כן בכל מקרה זה... תתרכזי בלחימה שלך, אני אתרכז בלחימה שלי, שמחי עליי. אני התרכזתי בלחימה של הברברים. טוב, אני השיחה הזאת נגמרה. אבריל, את יכולה אולי להסתכל לפי המבנה לראות האם יש כאן איזושהי דלת מוסתרת, דלת סתרים, משהו? אני לא יודעת אם המיומנות שלי תופסת לזה, אבל אני יכולה לנסות, אני מנסה... תגלי ביתרון. אוקיי. שנייה, אני חוזר, אני ממלא מים. שיר אומרת, אני לא מתחיל, אני לוקח את תנומה, לא ראיתי משהו בלתי נראה פה עם... קייטנס, על אבריל. אני מגלגלת אינבסטיגיישן או משהו אחר? מה את חושבת לנכון? אני רוצה את הדבר שחזק אצלי ושאין לו מינוס אחת, נגיד, כמו אינבסטיגיישן. אז מה את רוצה לגלגל? מה, what knowledge or skill are you bringing to bear? האם יש לך היסטורי טוב? היא מביאה לה את המגן, תחזיקי את המגן הזה, זה ייתן לך פלוסים לזהות דברים. לא צריך לעשות את זה טון? לא צריך טון הזה? אתה צריך רק להחזיק אותו. באמת, מה סדרה המכוח הזה? אוקיי, גלי היסטורי. רגע, האם זה אבן והיא מקבלת דאבל פרופישנסי? כן, כן. אז עוד ארבע. גלגלי גם די ארבע של יואל גיידנס. כאילו השילד לא עוזר פה. אבל לא, אבל אין לה... רגע. אבל הבאת על היתרון בכל נקרש. כן, שכחתי מדאבל פרופישנסי. יש לה 27 עם הדאבל. רגע, סטון קאנינג, בלה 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 בלה, you are considered proficient. And double your proficiency bonus. אז... כמעט 30. אז 26, לא? שבע. אוקיי. לפי הייצוב, לפי הבנייה, זה בבירור איזשהו בולרום, איזשהו חדר טקסים ואירועים. וכתוצאה מזה, לא יהיו פה קצת סטיות. למה סמוך כאן שומרים? מידנייט, אם זה אולם נשפים, היא מתחילה לרקוד לבד בלס.
מידנייט, את מרגישה טוב. מה? זאת מידנייט, אם היא מתנהגת מוזר זה אומר שהיא בסדר. אוקיי. היית בנשף פעם? האמת שלא. טוב, אין לי זמן לדברים, אז איך את יודעת מה עושים בנשפים? נראה לי שלרקוד זה חלק מהם? אני יודעת שיש אוכל בנשפים. כן. לרקוד ואוכל, זה לפי מה שהבנתי גם הפוינט בדברים האלה. בכל מקרה, אם אין כאן כניסה או מקום אחר, בואו נראה מה יש באזור אחר. שושה פתחת את העיניים שלה 45 דקות. טוב, מסתבר שאנחנו עושים כאן שורט רסט. האמת אם אנחנו כבר עושים שורט רסט אז לא כבר עדיף לעשות לונג רסט ולסיים את היום? 45 דקות. כן. אבל את מבינה שאם אנחנו נעשה שורט רסט אז כבר ייגמר היום כמעט ואין... לא, תעשו שורט רסט, תגיע לערב מוקדם. כן, נגיע לערב מוקדם, נוכל להסתובב קצת לפני שנסתובב. 10 ויותר מ-45, יוצאנו את הנהגים. אוקיי, טוב, בואו נמשיך. אנחנו גם ככה לא יודעים איפה הוא, יש פה רק יציאה אחת כמו שאני רואה, אז... כן, אז תאיר את שיר. שיר שוכבת על הרצפה עם הטלף, עם מלדי, עומדת לה על החזה ומסתכלת לכיוונים של הסביבה ובודקת מי מגן. טוב, נמשיך. אלון, קלקל פרספשן, אבל ששש. יש למלדי בליינסייט. לא קשור אליך. יופי! יופי! אפשר להמשיך. מה אתה עושה? מידנייט לוקחת מהתיק שלו גליל צמל שיש לו בתיק. זה לא סטלס, זה סלייד אוף הנד. בא לך סלייד אוף הנד? בגלל סלייד אוף הנד. זה הרלוונטי פה. זה לא משנה. תחליטו אתם מה זה אומר. יאללה, תטילו מטבע. לא, תחליטו יותר מה שזה אומר, אני מניח שזה... שהוא מקבל משהו, אבל הוא גם מפסיד משהו. יאללה. טוב, יאללה. זה לא באמת משנה, אז בואו נתקדם. לא, זה משעשע. אבל שיר לא רוצה לבוא איתנו. שיר תבוא איתנו, היא סתם מפונקת שרוצה לישון קצת. האמת היא שאברוס אמר, אם לא שמעת מה אמרתי, אמרתי. צמר, עכבר, זה... אם היה שם משהו, אז כבר זרקתי אותו. אז מידנייט אוספת את הכל? בזה. מעולה. יאללה. טוב, יאללה. רק עוד 40 דקות. שיר, אחר כך. שיר, את מרגישה מסרגה בגב כזה? לקום, קדימה, צריך לקום. שיר, את היית בין השנים שלי. שיר, אנחנו לא מתכוונים לעשות קרב קשה בכל מקרה. ממש חייבת שורט רסט. אני שואל, שיר, את ממש חייבת שורט רסט? אני שואל, ברצינות. שיר, תחשבי שכרגע אנחנו בעיקר עושים סריקות, אנחנו לא מנסים להיכנס לקרב. בוא ניקח אותו לחדר החשוך, נראה איך זה עובד עליו עוד פעם. אולי שם עוד בלת יכולת שלא להשתף פעולה בקרב. הפעם אני לא הולך להסתכל על הדבר הזה בחדר החשוך, אוקיי? פשוט, אשים את היד ככה, אוקיי? יש לי משהו והיא שולפת את הסלינג שזה חציכת בת, אתה יכול לקשור. כן, אני לא צריך לשים את זה, אני פשוט לא אסתכל על האזור, אני אסתכל על הקירות, אני אשים גד. אני חושב שמידנד מדגימה ואז שם דורכת על הזנב של הכבוד. You are blessed with devil sight. You cannot unsee. אוקיי, אז אני צריך את הבלייטפולד, אני אקח את הבלייטפולד. אוקיי, לוקח את הבלייפוד, כרגע אני קושר אותו כרגע מסביב לזה, ואני אומר, אני אשים את זה כשאנחנו נתקרב לאזור. ושיר מסתכלת על אברוס ואומרת לו, יש לנו מיקרוגל או מטחנה אחת? אלון, כתבת את השיקוי כמו שכתבתי? איפה כתבת? קצת למעלה. בצ'אט. SM פלוס SSSSS. לא, השני. מה זה? כן. 93 בייז, גמד, אני יודע שזה לא
זה ייכנס ויצא כנראה באותה צורה. אני מנסה לשבור את כל השחקנים היום, את אילן הצלחתי, את אירן כמעט. אני חושב שכבר שברתם אותי מספיק, אני גם עייף. יואל, זה לא הישג לשבור אותי לצחוק. טוב, בואו נתרכז חברים, אין זמן לצחוק, אנחנו בתוך מבוך אנשים. וואו, המשחק זה לאט. כן, הכל פה... פתאום זז לי נורמלי כשיצאתי מהחדר. קרו, קח 10 בריז. תודה. אני שם את זה בתוך פאוץ' כזה, שיש לכם פאוץ' של בריז. אתה לא פצוע? לא. אוי, זה וואו, זה זז הרבה יותר מהמחוצה. כן, יאללה, אני אוכל אותם. משהו היה דבר בחדר. העמודים. הלייטינג של העמודים משגע אותו לגמרי. יכול להיות. שיר תנסה לפתוח את הדלת. רגע. אני נותן לך 83 בריז, שאת יכולה לדחון אותם לאט לאט ולעלות לדלים. אז תעלי לעצמך 83 פוינטס. ולפניכם נפרסת רצפה עשויה מעצמות וגולגלות. כשיש בה חור גדול מרכז איפה שבידת עשתה בון אנקל רוס. טוב, אני חזרה אחורה. כן. ידעתי שזה פה... כן, יש פה פסלים של... מה שנראה כמו דראו. כן, זה מאבן. הצרית מסתכלת על שיר וקיירו הולכים עם המטרניה. כן, אני חוזר. אברי, יש לך מקום... אני עולה על ה... שיר פלט, תגידו... אני אתאפס עם שיר. כן, שיר תחזור ותשאל. אברוס, נראה לך שהדראו זה מי שיצאו לתקוף את הכוסל? מה? שוב? נראה לך שהדראו פה זה מי שיצאו לתקוף את הכוסל? לא, זה מסודר מדי. אברוס יכול לגלגל על זה. אוקיי, היסטורי? לא, אינבסטיגיישן? שיר, אני מזכיר לך שהיה אוסף של דראו ליד המראה, או מה שנשאר מהם. דראו האלה. כן, סבבה, מוח שלי בזה. סבבה, אם יצאו דרך... רגע, מה את שואלת? אם הם יצאו דרך המראה? האם הדראו פה של פסלים? יכול להיות שזה מה שהקוסם מהאבימיליישן שהם הלכו לתקוף. עשה להם, אמא הופך אותם לפסלים. זה שאלה נהדרת. אני אעשה גארקנה ואני אבזבז אינספיריישן על זה. אוקיי. לא בדקנו את זה כבר? לא. אתה מסתכל מקרוב ובוחן את זה, אתה יכול לראות שזה הרבה יותר מדי מפורט בשביל פסל. אפשר לראות את הכפלים של הבגדים ואיפה ש... בדרך כלל אף אחד תורך לפסל. וזה נראה לך בבירור. מישהו שעשו לו פלאש טו סטון. הבנתי, כן, זה נראה שזה יכול להיות של הקוסם. אתם רוצים ש... אז איך מגינים מזה? זה יהיה הלחש החמישי שלי, כאילו השני מלבל 5, אבל אני יכולה להפוך אותו חזרה לאלף. אוקיי, מאחר שאנחנו מחליטים שאנחנו נעשה את הקרב מחר, אולי זה טוב לבזבז את זה כרגע עכשיו, ואולי לקבל עוד מידע. יש פה אלפית? בכל הפסלים או רק זכרים? כן, אני אקפה פה שמו 4 לוחמים ו4 לוחמות. יש פה לוחמות, אוקיי. יש מישהי שנראית יותר... קלריק בייס. כן, קלריק בייס. איך הייתם לתאר את זה? אנחנו מחפשים את ההיי ריינקינג. היא נראית יותר פנסי, היא נראית יותר דומה לכהנת... יש לה פאוץ' אוף מטריאל קומפוננס. לא, אין לך פה. יש לה סמל, סמל קדוש של... זה יהיה לכולם, הם גזע מאוד דתי. יש לה שני שוטים עם ראשי נחשים. זה לבל גבוה. והיא שואלת, אברוס, אז איך מגינים מה... איך מבדים שאני לא אהפוך לאבן? איך אני עושה את זה? את הופכת לגרגויל.
איך שזה לא נשמע כמו פתרון? את מטילה לעצמך freedom of movement אם את וורלוקית ששווה את שמה. למה freedom of movement ימנע ממך לפטריפיין? כי פטריפיין, כי freedom of movement לפי ההגדרה שלו מונע מדברים להגביל את התנועה שלך, ופטריפיין מגביל את התנועה שלך. אז אתה תוכל להיות פסל שזז. אני חושב שאתה בעצם נותן פתרון של ככה כמול, כי יש לך רגל שבורה. זה לא בדיוק עובד ככה. לא, לא, אם הלחש הזה מנסה להגביל לך את התנועה, אז פרידום אמור... אז אתה פסל שיכול לזוז שחר, מה זה עוזר לך? לא, אתה לא יכול להיות פסל שהופך למוב, זה מבטל את הדבר הזה, כי אתה לא יכול להפוך להיות פסל ועדיין לזוז. אז זה מבטל את ה... אני לא חושב שזה עובד ככה. זה עובד ככה. נכון ערן? מה? שוב? freedom of movement שהוא level 1 או level 2 כמה? ערן, אם אני מטיל על עצמי freedom of movement לפי ההגדרה שלו הוא מונע מקסמים ו-abilities וכאלה. שלח אותו לצ'אט, בוא נראה אותו. בוא נזרוק אותו, יאללה. שיר, הוא צריך לראות אותה. אוקיי, סבבה. אז אתה תרצה גם אתה להתחבות איתי בחושך? אני לא אותו יעיל כל כך בחושך, אבל כן, אני אשאר איתך בחושך כמה שאני יכול. אם אתה רוצה, אתה יכול לתאם איתי ועם מידנייטס, מתי עולה, איזה, מה אתה אומר כדי שהיא תוציא את הראש שלך והחושך, ואז להחזיר אותך. סבבה. Neither paralyzed or restrained. Yes, flesh to stone כתוב שהוא עושה לך restrain. הוא עושה לך restrain. נכון. זה לא עובד על פרידום. כאילו פרידום הוא לא השתחרר מזה. רק אם אתה נצטרך, אתה צריך להתעשל שלוש פעמים כדי... תנו לי רגע, and spells and other magical effects can neither reduce the target speed nor cause the target to be paralyzed or restrained. עכשיו, לחשים לא יכולים לאפס לי את המהירות לאפס. זה אומר, הגיונית, אני לא יכול להיות פסל אם הלחש לא יכול לבטל את זה. אבל שפר, זה לא מביא לך immunity לקונדישן שנקרא petrified, שזה מה שקורה אחרי שלוש כישלונות. אבל מה זה petrified? תקרא מה petrified עושה. זה לא משנה, הוא אפקט אחר. אם אתם רוצים, אני אעשה לכם את כל החשבון. אם אתה מטיל על עצמך freedom of movement, אתה לא יכול להיות restrained. לפי איך שflesh to stone מנוסח, כתוב כאן, a creature restrained by this spell continues to make a constitution save throw until it is petrified, בלה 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 בלה. ולכן, if you cannot be restrained, הלחש לא יכול לעשות שאר האפקטים עליך. אבל זה לא עוזר לך if you're already petrified. אבל זה מול לחש, אבל אם יש לך ייצור כמו מדוזה או בסיליקס, הפרידום אוף מובמנט לא יגן עליך מהביליטי שלהם. זה תלוי איך הביליטי עובד. זה להיות עורך דין או כותב תוכנה, בוא נמצא את הכתוביות הקטנות ובוא נדפוק את זה. ממש לא, ממש לא, זה הלחש, זה מה שהלחש הזה אמור לעשות, הוא אמור למנוע מלחשים שמבטלים לי את התנועה, אל תגיד לי לא. לא. אל תגיד לי לא. לא. אל תגיד לי לא. לא. לא, זה לא טיעון. אני כ-DM לא הייתי מאשר את זה. זה תלוי בניסוח. כי זה לא, אתה בא ואומר, freedom of movement זה לחש מעוצמה 4, שווה ללחש מעוצמה 5 של greater restoration. לא נכון, לא קשור. זה לא אותו דבר. זהו, freedom of movement זה המניעה, greater restoration זה התרופה. בדיוק. כן, יואל, זה כמו ש-C invisibility הוא רמה מתחת invisibility. כן, כן. לכמה זמן ה... לא, C invisibility זה אותה דרגה. One hour. אותה דרגה? בדיוק. גרסתה השונה הזו. אתה מקבל חיסון לשעה שלמה, אתה כאילו מתכונן לפגוש יצור כזה, אז אתה בוא, מתאים לך שוב. לא, זה מה ש... שרוב הלחשים הם אינסטנט. כמו שאומרים, an ounce of prevention equals a pound of medicine. זה חלק מהרעיון של להיות מוכן לאויב שאתה עומד לשים ולשים את זה, זה עדיין לחש, כן? עזוב את זה שאני מקבל אותו חינם כי זה invocation, אז אני מקבל אותו עדיין פעם ביום, אבל זה לחש, ברמה עקרונית. יש לי דעה בנושא, מותר. אוקיי. אוקיי. כל אחד והדעה שלו. אין סייג'ד וייס כזה? מעניין. אין מה? סייג'ד וייס.
אני בטוח יש. שווה לבדוק. אז תמשיכו בסדכם, אני אבדוק. Greater invisibility, תעשי invisibility. זה מה שזכר. לחש רמה 2 מבטא לך לחש רמה 4. איזה לחש דרגה 4? Greater invisibility, see invisibility. כן. מבטל. תמיד המניעה היא מתחת. יאללה, תחשוב על זה. תמשיכו. זה חלק מה... זה יכול להיות דיון תיאורטי שקיירו מנהל עם המטילי לחשים אחרים של ככה אני מבין איך הלחש הזה עובד, ככה אני מבין איך הלחש הזה עובד, לכן ככה. אתה יודע מה אנחנו צריכים? במציאות נראה איך הוא באמת עובד. אתה יודע מה צריכים? אנחנו צריכים בסיליקס. בוא נלך לחפש בסיליקס ולבדוק את זה. אתם יודעים איפה למצוא אחד, למרות שהוא גוש אבן. זה בסדר. אנחנו נעשה לו greater restoration, נוציא אותו מיימן. ואז נבדוק אם שחר צודק. טוב, אבל בינתיים רציתם למצוא אלפית. מה אמרת? טוב, האמת היא... לא, שאלתם, אתם רוצים לשחרר מישהו מאלפים? אמרנו, כן, אנחנו רוצים לשחרר אלפיות. רגע, בואי, שיר, לכי שמאלה. תודה. אוקיי. איזה אלפית נראית... כן, תשאל את הדראו איזה אלפית נראית הכי פחות צעירה. הכי פחות נראית, אני יכול להגיד מבוגרת? הן לא נראות מבוגרות, הדראו, זה הבעיה. ערן, האם יש גם אלפים בני... דבר שון, אלפים בוגרים עם ניסיון הם בני 200. זה עדיין שווה ערך ל-30 גבוה אצלנו. אלף מבוגר, כנראה שגם הסימן היחידי שהוא מבוגר יהיה אולי קצת קרוז פיט ושיער לבן. אבל השיער של הדראו לבן בכל מקרה. כן, אז ערן, מהטיעוד שהם לוקחים, מה ההבדל בין הלוחמות, אם יש הבדל בציוד שעליהם? נראים אותו הדבר. אולי קצת מסדרים, אולי מסדרים מסדרות את זה אחרת, אבל נראה לובשים אותו דבר. טוב, יאללה, תבחרו מה דומה לי. טוב, אז בוא ניקח את זה. נכון? כן. הבנות השמאל, אני מניח, לא יודע, אני סתם זורק. זה הבנות, כן? מידנייט עושה ככה? קליר! אתם רוצים לקשור אותה לפני שאנחנו מוציאים אותה? למה? אנחנו... אין לה עדים האלפים כרגע. כן, אבל היא לא יודעת את זה. עכשיו, היא לא נראה לי מספיק מטומטמת לתקוף אותה, אבל בסדר. מי? האלפית שיושבת נגיד פה. אוקיי. אני צריך להיות פה, כי... ושיר תוודא שהיא מרחפת למול הפרצוף, עושה ככה תיעד לשלום. אוי לא, שיר... מידנייט, תהיה לי איך אתה עושה את זה, תהיה לי איך מידנייט עושה את זה. מידנייט בא, מוציאה כמה צמחים, מחליטה איזה צמח מתאים לה, עלים יבשים וכל מיני... יש לה מקל עם כל מיני עלים קשורים אליו? לא. זה מקולקל? זה עובד. בא... זה נראה כמו מוט, אבל הוא בצבע צהוב, וזה גיר גופרית, אם מישהו נפגש פעם. היא עושה ככה על הגב, עד שהוא עושה פאפ, ואז היא חוזרת. פורק לה חשמל כזה, והיא... אז מידנייט באה, נוגעת לה בגב, מין כזה... עוטף אותה, ולשנייה לא קורה כלום. ואז מנקודת המגע אתם רואים שמתחיל לחזור את הצבע, אבן דוהה, ואתה רואה, תתחיל לראות גלימה שחורה, ואז הצבע מתפשט, מתחיל לטוף לה את כל הגוף, ואתה רואה את השיער הלבן ואת השריון שלה, ואז היא חוזרת לעצמה לגמרי, עדיין כזאת נראה קצת קפואה במקום, ואז היא שמה כזה... והיא ככה עם הנד קרוסבו ביד אחת ועם החרב שלה ביד שנייה וכזה, וברגע שהיא חוזרת לעצמה היא פשוט מסתובבת ככה עם חרב לכיוון שיר וקרוסבו לכיוון מינה. זה מי אתם? אנחנו עם וולוויבל?
מי את עושה לה ככה? מולי וולב? אני חושב תורה למה? זה השם של דראו. W-E-L-V. מי נכתוב את זה? מי נכתוב את זה? נשימה מוקקה. מה שמזכיר לי, אם כבר הזכרת לי, אברוס גלגל אחד קוף שש. רגע שנייה, אני רושם את הזה. אולי אפילו לא מכירה אותה מרוב שזה אחרי זמנה. מי יודע מתי היא נתאפת על? אין סיכוי שהיא לא מכירה את הבוסית. מי אמר שהייתה בוסית גם אז? חוטר בשלב הזה, אתם שומעים קול כזה, מי כזה, ואז מלכת הקווישים שרואה את כולם, כולנו ילדיה, כולם להלל את לולף. לולף? לולף. איפה הכל מגיע? אז פשוט ככה אתם שומעים את זה מהדהד בחדר. ואז האלפים מסתכלת עליכם. הכהן שלך אתכם? מי אתם? אני מידנייט. אני שחררתי אותך מהאבן, כמו שאת רואה את החברים שלך ליחידת צייד שלכם. שלחו אותנו אחרי שהיחידה שלכם מן הסתם נכשלה. אני אומר ואני מצביע על הפסלים מהאבן האחרים. ואת חייבת לי, אבקת יהלום בערך 100 מטבעות זהב. אז אנחנו לוקחים גם מטבעות. או היא בעצם היא מסתכלת למטה ורואה על מה היא נמצאת, על איזשהו בסיס קטן מגרנית, והיא כסוג של דפיינס יורדת ממנו ומסתכלת עליו בבוז, ואז מסתכלת עליכם שוב. מה השנה? זה 1492, לא? כן, 1492. כן, אני אומר לך, 1492. קול, זה אותה שנה לפחות. אנחנו אברוס, אנחנו יודעים שהם באותה שנה. האם את חלק מהיחידות שהכהנת בלונוולף שלחה לתקוף את התלמיד של אליסטר, הקוסם שומר ראש חצי הקרב? היא, ברגע שאת אומרת את זה, היא קצת מתיישרת יותר מהמידה הדרוכה של אני עדיין צריך ללחם משהו, ואז היא כזה, לא. שם את החרב במקום, תולט את הקרוס במקום. אוקיי, אז קיבלתם את הדרוך, שנמשיך? חכי רגע. אין לנו בעיה להמשיך, רק אנחנו רוצים קצת מידע כללי, את ראית אותו, את יותר זה, אז בואי תני לנו קצת. אני עדיין רוצה את הפקד יהלומים שלי. אין עליי יהלומים, אולי לכהנת יש. יש לך אקדח קשת? כן, זה הנשק שלי שאני צריכה אותו. מידנייט, אנחנו צריכים שהיא תילחם איתנו, אנחנו צריכים את הנשק שלה, השאלה היא... האם שיר עדיין מרחפת 10 פיט באוויר? לא, היא כשהזאת יורדת איתה לגובה שלה, ל-5 כזה. רגע אחד, שנייה, איך אמרת... אז אחרי שהיא שמה את הדברים במקום, היא אומרת, משיטת היד, ניזנה, נעים להכיר. שלום. שיר כואב. אמרת? מיזנה? ניזנה. שלום ניזנה, שיר כואב, אני מגיעה בכלל ממישור הצללים, מאשר אופן, אבל כן, עשיתי עסקה עם הכהנת שלכם. אני בעיקרון מאנדרדאק. מה? שנינו נמצאים אותו שפעים. אוקיי, נהדר, עשינו את ה... ועיסוק של כזה, we do what we can with what we have. אנחנו פה, אנחנו, we make the best of it. אז היא מצביעה כזה על האנד קרוסבו שלה, יש עוד חצי מהמגניבים שלכם? מאיפה שיר השיגה זה בדיוק? מגופות של הילד ליד הנגות כשהם הולגו אותם. אני אשמח לשניים שלושה להשתמש בקרב פה. היא מסתכלת על זה, כהנת נתנה לך רובה קשת שלנו? אקדח קשת שלנו? לא, זה אקדח קשת שלי ממישור הצללים. היא מזהה את העיצוב, אי אפשר להסתיר את זה. לא, האקדח שלי, החצים לקחתי מהם. חצי לקחת את האקדח. הם חצים, לא, את לא את האקדח. אנחנו לא אמורים לצאת אותם למי שאינו לוחם. היא כזה מראה לה שיש לה כבר כמה, הביאו כמה בודדים, אבל אני רואה אותם מהר יותר ואני אצטרך כנראה לקרב אקסטרה. אני בכיף אגלגל את הדיספצ'ן. כמה יש? שיר מראה לשניים. דיספצ'ן של מה?
לשיר יש יותר מתנאים? היא מסתכלת על שיר והיא לא באמת קיבלה את זה מהפועלת. כן, פשוט רוצה יותר. אז היא מסתכלת על שיר. אני חושבת שאני צריך לבקש את אלו בחזרה. אבל שילמתי הרבה סתם, אני לא אצטרך להחזיר לך. שום אלף אפל לא ימכור לך דבר כזה. ניזנה, בתור מטה שלך. הוא היה חצי מת, הוא היה צריך עזרה, והוא התמודד עם כמה נגות. את רואה את החורקת שיניים כזה ומנסה להבין, היא יודעת שהיא לא יכולה ללחם בכם לבד, היא מנסה להפעיל קצת רומטום. אני אסביר לך, הוא היה אמור למות אם לא היינו עוזרים לו, וזה היה שווה את החיים כמו היו שווה יותר מהחצים. שיר, אני מעריך את הזה שלך, באמת, אבל כאילו העסקאות זה אחלה, אבל אני רוצה לתת את המידע החשוב. היא מסתכלת על שיר, היא מסתכלת על שיר ואת רואה אותך ככה מנסה למצוא את התגובה הדיפלומטית, והיא אומרת, אם אתם הולכים לעזור לי עכשיו להוריד את מוירל, אז אני לא אשלול ממך משהו שאולי יכול לעזור, אבל אם נסיים ויהיה לך שאריות, אני צריכה לדווח לכהנת ש... שיש לך, צריך להחזיר אותם. זה רכוש יקר של הדראו. יש לי רק את השתיים האלה, תראי אותי יורה אותם. אוקיי, גל דיספשן. למידנייט נפל האסימון על משהו. She eyes you warily, אבל כזה... אוקיי, בסדר. אבל את רואה שהיא לא עושה את זה, אבל את רואה שהיא כאילו עושה... בסדר, אז ספרי לנו לבחור מה הוא יכול לעשות, קדימה. היא מצביעה מסביב על כולם שהפכו לאבן. זה דבר אחד. איך הוא עשה את זה? עם הידיים שלו? הוא עשה תנועות ידיים ואז אמר מילים או משהו ואז הפכת לאבן. מישהו הפך לאבן. כן, הוא גם נפנף עליי, איזו שחקה גדולה. אוקיי, אבל ההפיכה שלך לאבן היא בעזרת איזשהו מילים וזה. זה לא משהו שפשוט הסתכלת עליו והוא תפחת לב. לא, הוא לא בסיס כל משהו. עברת הכשרה בזיהוי קסם? יא. דראו. כן. Part of the school. קצת בצורה בסיסית, לא הייתי אומר שאני מוכחית בזה. אז את יודעת לזהות שמטילים עליך לחש? כן. אז הייתי ללך לחש? כן. מידה תופקת לעבר הזה. They're not stupid. האם הוא הצליח לראות דרך החשיכה שלכם? בוא נראה. אם יש לו דבר סייט. אנחנו לרוב משתמשים בחשיכה בתור חוסם או בשביל טקטיקת בריחה. לא הגענו לשלב הזה, נבקר נגדו. זה היה מאוד מעניין, אני מבין. האם יש... דארקנס של דראו זה לא התקפי. זה אמבוש. הם עושים אתה עובר במערה, פתאום הכל סביב החושך ואתה שומע חרבות. זה מתקפה של דראו. או חצים. זה לא עוזר להם. להציל את התקפה זה לא עוזר. הצלחתם לראות פה את החצים? כן, ככה מתחילים. אבל להשפיע? לא נלחמתם בדראו בעבר? לא פגשתם? לא נלחמתי בדראו אף פעם. לא הצלחתם לראות אותנו? כן, משקרת. אוקיי. אבל השאלה אם החצים פגעו בו. קשה מאוד, הקרפס שלו. איך אומרים קרפס בעברית? השריון החיצוני. שריון חיצוני. שלד חיצוני. השלד החיצוני שלו. שלד חיצוני. הקונכייה שלו היא מאוד קשיחה. מעטים מהדברים שהשתמשנו עליו באמת פגעו. השאלה אם הוא בטרן שלכם או לא?
כן, זהו, מה? השאלה אם הרעל היה יותר או פחות, היה אפקטיבי במינה מסוימת הרעל. אני חושב שכן. אז איך הוא לא... זה נראה שכן, סבבה. אז רגע, איך הוא נראה? הוא תקף עם חרב גדולה גם, נכון? כן. היה לה אפקט קסום כלשהו. לא. לא, חרב זולה. אוקיי. האם אפשר למוטט עליו את כל המראה? אני מניחה ששלחו אתכם ל... אני חושב ששכחו אתכם להסיר אותו כדי שנוכל להשתלט על המערה, זה התדרוך שאני קיבלתי. מסתכל את השאלה. אנחנו צוות השמדה. המשימה שנתנו לנו היא רק להשמיד אותו, לא אמרו לנו שום דבר אחר. We are searched and destroyed. לזה יש דברים, לפנות אחר כך. כן, להשמיד אותו, לא את כל המבוך. לא, ידוע שאנחנו משתמשים בנזק, יש הרבה מאוד נזק אזורי לסביבה בזמן פעילות שלהם. זה לא סוד. גם זה גורם קצת לסלוד ממך, אבל כזה... מוכב על המועדון. המבוך קסום, גם כדור אש לא יפרק אותו. כן, כדור אש לא פוגע בלבל, הוא בדיוק כאן פוגע בעץ ופדים. המבוך לא עושים עץ ופד, כמובן שכן הוא יעשה. חכו רגע. יש לי שתי שאלות בשבילכם. קודם כל, ניזן, אני חשוב שתדעי שאנחנו תכננו לקחת איזושהי מנוחה ארוכה כדי שנגיע בכל הכוחות שלנו כשנצטרך להילחם איתו, אז אנחנו לא מתכננים להילחם איתו היום, זה דבר אחד שאת צריכה לדעת. דבר שני, שאולי את גם תוכלי לעזור לנו להחליט, זה האם כדאי לחזור לכהנת ולהודיע לה על הפסלים, ואז היא תספק לנו את הזהב יהלומים שצריך כדי להחזיר את... שאר הלוחמים ואז נתקוף ביחד איתכם, אולי. אני הולכת להטיל שני ספלס פר יום בשביל לשחרר 8, אנחנו נהיה פה שבוע. כן, קודם כל אנחנו, זה אחד שבוע, דבר שני, כאילו, תעני, אני רוצה אחר כך גם לשאול אותך משהו. אני לא יודעת כמה אבני חן יש לנו במאגר, כנראה שלא הרבה, אנחנו בעיקר מסתפקים עם מה שיש פה. אתם רואים שאתם לא יכולים לשחרר את החברים שלי? אנחנו יכולים לשחרר חלק מה... היא מסתכלת את כל הבחורות אבל זהו והיא מסתכלת האלפים, אני בטוחה שיש גם להם שימוש אבל אני לא הולכת לשבת פה יומיים ולהפיל לחשים על לשחרר את דראו, יש להם כהנת שתעשה את העבודה שלה. כן, אם יש לכם אולי כהנת או משהו שאפשר להביא לכאן, זה אולי יוכל לעזור. מה? אני יודע שיש להם כהנת אחת, אבל... המבנה החברתי שלהם בנוי של כהנת גבוהה, כהנות נמוכות יותר, זה המבנה שלהם. מאיפה אני מבין במבנה החברתי של דראו? אוקיי, חבר'ה, במקום לריב על זה, יש לי עוד שאלה קטנה. הבחור הנחמד שאנחנו הולכים לריב איתו, היו לו עוזרים כלשהם? היא מסתכלת מסביב על שאר הפסלים. לא בדיוק הייתי קוראת לזה עוזרים. אז איך היית קוראת לזה? יותר היצורים שהוא מקים. אוקיי, מה הוא מקים? בואי תני לי דוגמה. ראינו שהוא הקים שתי דראו מאוד מוזרים והפך אותם לענקים, זה ראינו. מה עוד? רגע, אני חושב שזה אחד ה-100 גולד ג'מפ וורת הכי יעילים שעשינו. כן, אוקיי, אנחנו צריכים להבין מה אנחנו מתמודדים ושכחנו לשאול על אויבים נוספים. לפי המידע שיש לנו על מוירל, הוא התמחה בנקרומנציה. ראינו כמה על מתים כשבאנו לתקוף אותו. תתת לי הערכת כמות? תודה, זרקי. האם אתם יודעים בדיוק כמה זמן עבר מאז שאני התאבנתי? שבוע, שבועיים. את יודעת באיזה יום התאבנת? אני חושב שלא, כי פשוט פה במיוחד כאן אין קונספט של יום, אין זמן. הם יודעים את השנה אבל הם לא יודעים... אמרו לנו אבל מתי שלחו אותם, אמרו לנו לפני מה, שבוע, יש להם קונספט של יום. זהו, כנראה שיכולים לעקוב אחרי עונות
אולי, אבל... לא, יש להם חפצים שטוענים ורואים את הקצב שהם מתקררים בו. אולי. יש להם אינפרה אדום ראי, אז לדראו בדרך כלל. לא, יש להם דארק ויז'ן. כבר ירדנו מה... לא, לא, זה מתואר כאינפרה אדום הרבה פעמים של הדראו. לפי רוב הספרות המקצועית בנושא של הדראו, שזה מצחיק המשפט הזה, יש להם יום, יש להם סייקל של יום, הם יודעים ימים. כן, אולי, אולי, אולי באנדרדאג, מנזו ברנזן. יש להם שעוני, שעונים בעיר הגדולה. פה אין להם. בכל מקרה אמרו לנו את זה, אמרו ששלחו אותם, נראה לי לפני שבוע, שבועיים, לא? לא נראה לי שאמרו לנו זמן. לא? אמרו לנו זמן מסוים, כמה ימים, אבל לא כמה. הוא יכול... הוא בעיקרון מקים על מתים מכל גופה שיש לו, לא יודעת כמה יש לו עכשיו. רגע, אוקיי. אז יש, למה יש הוא לא הקים אתכם? למה הוא הפך אתכם לאבן? נראה בגלל ש... אברוס, גחמות תסתכל על החדר כאן. גחמות שמטורף? אני חושב שזה בשביל הזרה, יש סיבה שהוא שם אתכם בתור עיגול. זה סימן מאוד ברור של... מי שיגיע לכאן לנסות להרוג אותי, זה מה שהולך לקרות לו. שני דברים אני רוצה לשאול. אחד, הייתם יותר שניגשתם אליו? לא, היינו שמונה. אוקיי, זה דבר ראשון. דבר שני, אם נצביע על קיירו, הוא מחפש חברה. תלמי ממנה. קיירו, לא ידעתי שאתה בקטע של דראו. טוב. בכל מקרה, בחזרה לעניינים שהם קצת יותר פרקטיים, כמו שאמרנו לך, אנחנו מתכננים לתקוף אותו מחר בבוקר. השאלה היא, האם את חושבת שאולי תוכלו לשלוח לכאן כהנת שתעזור להפוך מהאבן אלייך את השאר כאן לפני שאנחנו נתחיל... אני לא יודעת, אבל יש לי שתי הוראות פשוטות, ללכת לחסל את מוירל ולדווח שסיימתי. אני לא חוזר לפני שאני מבצעת... איך, מבצעת את זה, או מתה בניסיון, ולמען אמת, אם קיבלתם את אותו תדרוך, אני גם מצפה שאתם תעשו אותו דבר. כן, אנחנו לא יכולים באמת לחזור אליה. קיירו, אני יכולה בלונג רסט לשחרר עוד שתיים, אבל זה לחשים גדולים. זה הביג וואן, אנחנו לא רוצים לקרוא אותם על עכשיו. אני מדבר איתכם עכשיו בשלב הזה דרך... כן. אלא, יש לך משהו שאת רוצה להסיף? לא, כאילו כל מה שמדברים עליו זה דברים שאני לא מבינה בהם בכלל. תרגיש חופשי עדיין לזרוק מה שיש לך רעיון. אנחנו ממציאים בדרך, יש לך רעיונות לדברים לשאול אותם. כן. אנחנו זורקים. הם בעיקר זורמים, אם לא תתכנסי באמצע כנראה שיהיה קשה לעצור אותם. תכנסי. מה דעתך? אני מנסה לגרום לשדך בין דראו לקיירו. אין בזה שום רעיון פה טקטי. אני חושב שזה לא היה טקטי מאוד גרוע. שאתם יודעים דברים על כל הנושא הזה לפני. אני מחזיק במידנייט שהיא יותר משכילה, קצת יותר משכילה על האנדרגאונד מדמויות של פני קרקע, אז היא תדע קצת יותר על אלפים וזה, אבל... חוץ מזה שמידנייט גדלה בטירה של קוסם, ולכן הייתה לה גישה לספרייה מאוד גדולה, ואנחנו תכלס לא באמת יודעים בת כמה היא באמת. כמה זמן היה לה? בת כמה היא? אף אחד יודע כמה זמן היה לה. אוקיי, אני פונה לכם רגע בקשר מחשבתי, ואני אומר, האם אתם חושבים שהספל סלוטים שיקחו למידנייט בשביל לשחרר עוד נגיד שני לוחמות או לוחמים, האם זה יהיה שווה את זה? זה נראה לי יכול להיות לא רע לצרף עוד שני לוחמים אלינו, שאלה מה אתם חושבים? כן, אני מתחיל להטיל... בדיוק. אני אוכל להטיל greater restoration ולעצור את התהליך. כן. אם הוא מתחיל לאבן אותך, הנה מילה בעברית נחמדה. זה לא prestidigitation, זה... greater... זה זה לא פרלייז, זה... רסטוריישן. המילה היא... לא, המילה של לאבן. המילה ללאבן. אלא, מה המילה ללאבן? פטריפיי.
פטריפיי. אם הוא מתחיל לבן אותך לעשות פטריפיי, אני אוכל לעצור אותו מלחש שלי. זהו. אבל לזה יש יותר. אז אנחנו, אני גם מעלה את השוק, זה גם לחש שלא רק העניין של הספל, זה גם אוכל לנו משאב אמיתי, שאנחנו צריכים להשיג את המשאב הזה. הבנתי, טוב אז פאק יט, אם יהיה לנו קצת אחר כך נחזיר אותם, זה לא באמת משנה. זה מה שאני אומר במחשבה, כמובן. אבל שיר פה, תקשיבי, התוכנית שלנו היא פשוטה. אנחנו נגשים, אני רוצה לגשת אליו במסווה של דיפלומטיה, כדי להתקרב מספיק כדי שנוכל להשפיע עליו כמו שצריך. אז אני צריכה שאתה לא יראו כשאנחנו נכנסים, אני צריכה שתגידי לי כמה הוא מסובר למציאו. I have a great idea. איך היית מגירה מחובר למציאות? אוקיי, איתי אפשר לדבר, איתך אפשר לדבר. אתם אומרים לי מדי פעם שאני לא שפויים. אתם רואים, הרבה פשוט אומרים שאתם גם לא שפויים, ואנחנו יכולים לדבר. האם איתו אפשר לדבר? הוא יודע לדבר עם תו ידיעתי. השאלה היא... יואל, בינתיים תגיד לנו מה הרעיון. הבנתי ש... בוא נהפוך אותו לארנבת. אוקיי? אוקיי, אני... אוקיי, ואז... פולימורפית. ואז נביא אותו למקום שישנו משהו לא נחמד. ונזרוק אותו עליו. אני חושב שהבעייתיות בתוכנית הזאת היא... כנראה שיהיה מאוד קשה לעשות לו פולימורף, כי כנראה הוויזדום שלו יהיה די גבוה. ודבר שני, מה אנחנו מתכננים להשאיר גם במידה וזה? הוא יהיה אינטליגנטי, לא בהכרח וויזדמי. השוט המוחי שלי לא יפעל, אבל... אני די בטוחה שיש כמה מקומות שכבר נפגשנו במבוך, שאפשר לזרוק אותו שם ושם הוא יישאר. אבל הקסם הזה מחזיק דקה, פולימורף. לא, שעה. שעה? שעה. אני יכול להטיל עליו פולימורף, להפוך ליסודן אבן, לחפור איזה בור באמצע האבן בשום מקום, לזרוק אותו, ושהוא יתמודד עם זה לבד. אני מניח שהוא ישתמש בשיגור או משהו משלו, אני לא... אסור להשתגר במבוך. בתוך המבוך. אם היא תוקעת אותו בין הרשת שמידנייט גילתה בתור ארנבת ביניהם, כנראה... אני לא הולך לעשות את זה כי זה לשבור מטאגיימינג והבטחתי. אבל אני כן יכול לבוא למקומות שאני יודע שהוא אסיד או פויזן שכבר נפגשנו. הבור בקומה של הגמדים הוא דוגמה. נכון. ולזרוק אותה משם. אין לי בעיה עם התוכנית הזאת ברמה העקרונית אם נצליח. או איפה שהרגנו את השד, עם הדלת הזאת, עם המלכודת. אוקיי. נכון. מבחינתי אין בעיה. מידנייט, אם את מצליחה לעשות לו פולימורף, נפתח לך את הבור, נזרוק אותו לתוך הבור, ותקחי את הבור ותלכי לאן שאת רוצה איתו. אבל אני כן מציע לשאול את אבו מבוך, ברח לי השם שלו לרגע. אליסטר? אליסטר, אם יש לו התנגדות כלשהי. כן, אז מי שרצה שישלח את הסנדינג. אין לי סנדינג. אין לי היום. טוב, תקשיב. אז שיר כזה אומרת בקול. טוב, אנחנו חייבים לחכות למחר אז, ואז נוכל להשיג את הכלים, ואם את מסתכלת עליה. אוקיי, בכל מקרה. את מוזמנת ללכת להתאבד עליו לבד. רגע, שנייה. אני חושב שאנחנו קצת overcomplicating it. אם זה כתכם, אני אכם לבד, יהיה לי מזל אם אני אחזור לעמוד פה בתור פסל. לא, את לא, את לא תצטרכי ללחם לבד. אז תחכי איתנו מחר. תחכי איתנו למחר פשוט. אנחנו מבטיחים לא להרעיל לך את האוכל. אנחנו למעשה אלה שהצלנו אותך, אני מזכיר. כן, יש לנו דברים הרבה יותר טובים לעשות מלהרעיל למישהו אוכל. לא, כי חייבת לי מעמד בעוד זהב בהפקת ינומים. כן. טוב, בסדר, בכל מקרה בואו נתחיל להקים מחנה, יאללה. מה שם? מתחת להקביש עליו. מה ערב? אה? בואו נקים את המחנה דווקא בחדר עם המראה, אם אנחנו צריכים לברוח ממנו. בחדר עם המראה, לא? לא, אנחנו במראה יותר שם.
אוקיי, עצרו. עוצרים. כשאתם שם, אתם יכולים לשמוע, אני חושב שאולי בעיקר קיירו ומידנייט שומעים את זה, כזה, במורד המסדרון פה מגיע קול כזה של משהו מוזר, עד שאתם רואים נכנס מעבר לפינה משהו שנראה כמו גוש של עצמות, של ממש שלדים שלמים מעורבבים בצורה לא הגיונית, ואני מקווה שאתם יכולים לראות את זה בקושי רב. את זה כן, מי שמכיר את לורד, מי שמכיר את לורד ניטו למשל. אתה יודע מה הקטע עם הבורנמיניישן? Kill it with fire! אז אתם רואים את הדבר הזה כפי ככה זוכה לו ככה ביטיות בכיוונכם על הרצפה כזה, וכל מה שהוא זז זה מין כזה, אפשר לשמוע עצמות מתחככות ואולי קצת נשברות וכזה. ופה אנחנו נסיים להיום. זה על הפבר שלנו? ואני חושב שאולי ניזנה שהולכת אתכם מסתכלת למטה ורואה זה כזה! הוא ישאל מי קבוצה שם תנית. לא, לא, מהרבל. וזהו. אוקיי. וזהו, הסוף. אוקיי. אוקיי. ציינו שידור? רגע, אם יש לך משהו שאתם רוצים להגיד, או אולי להגיד על אינספיריישן? אני רק רוצה קודם כל להודות לכל המעריצים שלי, תודה לכם. אני רוצה להרביא אינספיריישן לדי-אם, שישתמש באינספיריישן. אוקיי. לא, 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 לא. אוקיי, מישהו קידם מטרה אישית? נראה לי שלא. חפץ קסום מגניב, לא. פרסונליטי טרייט, אידיאל, בונד אוף לא. אני מתחיל לשנות את מידנייט ואל איך שהיא בנויה, או מישהו. איך השימוש הנכון יותר של לחשים, אבל זה לא קשור לזה? נופ. אני כן שלבתי הרבה מאוד את הדרם. אתה מה? זה חלק מהפרסונליטי טרייט. האם למדתם משהו חשוב על העולם או על אימפורטנט NPC? למדנו על האויב שלנו כמה דברים, אבל לא יודעת כמה זה נחשב. כן, כן. מי רוצה את האינספיריישן הזה? מי חסר לו? לי אין. אז כך? מה? למה אין לכם? לי נשארו חמישה. כי אנחנו משתמשים בזה, לא כמוך. אני אוסף אותם בשביל שיהיה יותר מעניין. תפסיק, לא רוצים שיהיה יותר מעניין, אנחנו רוצים שהקסמים שלנו יעבדו בקרב. האם להציק לקיירו לגבי הלחשים שלו נחשב לחקור את הבקגראונד? אני מרגיש שכן. זה כן, אבל זה נראה לי רק אברוס עשה את זה באמת. למה אני צריך? אברוס ומידנייט? לא, אברוס ומידנייט עשו את זה וגם קצת שיר. לא, לא, שיר לא הבינה. אבל שיר טיפשה מדי להבין שמה זה הבינה. אז אלון יואל לוקח את זה, תבחרו מי לוקח את זה. Another PC's background. כן, משהו בבקראונד של אברוס, של קיירו, לא בסדר. אוקיי, אז תבחרו מי לוקח את האינספיריישן הזה. אלון? אני אקח, כן. כן, הפייל, לא, עם כל הקריטים האלו אין אותם לדבר על פיילס, אז נראה לי שזהו. למה? אתה גלגלת אחד פעם אחת, אירן? פעמיים. לא, אבל הוא גלגל אחד פעם. לא, פעמיים. אוקיי, אז נראה לי שזהו, אנחנו פה נסיים, תכנון כאן נמשיך שבוע הבא. בתקווה להגיע לקרב הגדול. ביי. ביי. אני מקווה מאוד שהיצור הזה לא פתח את הדלת כדי שקיירו לא יסתכל שוב על העיניים של הדבר הזה.